זה לא מוקלט. מרגע זה. עכשיו אנחנו מתחילים להקליט, ואני אומרת לכם בוקר טוב, ואני אשתף את המצגת שלנו. ואנחנו נוכל להתחיל את המפגש שלנו. אז שוב בוקר טוב לכם. לא נפגשנו שבוע, זה היה חד פעמי, כי מעכשיו אנחנו נפגש פעמיים בשבוע, שלישי וחמישי. כמו שכתבתי, אז אני גם אסביר איך התנהלו המפגשים שלנו. אני מכינה הקנייה, אני מקווה שזה ייקח בערך שעה, שעה ורבע. ואז מי ששולט בחומר, מבין, יודע, מכיר, יכול ישר להיכנס לקלאסרום. אני כבר פתחתי את המשימות עכשיו ממש לפני כמה דקות. כל המשימות, כל שיעור אני מכניסה משימות על נושאים שלמדנו, וכל הזמן אני אכניס עוד ועוד משימות שקשורות לתרגול של הקלאסרום עצמו. אני ממליצה לתרגל. לא תמיד אני אבדוק את כל את כל המשימות של כולם. אז כמו שביקשתם, אם אני שאלתם, אם אני בודקת או לא בודקת, אז אני פשוט לא יעמוד בקצב בדיקה כזאת כמות של משימות. אז אם יש למישהו שאלה ספציפית לגבי משהו, תכתבו לי בוואטסאפ. הלאה, כתבתי לך בקלאסרום משהו, תבדקי לי בבקשה, אני צריך או צריכה את העזרה שלך, אני אכנס ספציפית ואני אענה, בדיוק כמו שעניתי קודם. זהו, אז היום אנחנו נלמד קצת על הדבר הזה, המילה הזאת, שכולם מדברים עליה, למידה היברידית, כי זה מה שמצפה לכולנו. אני אשמח שתסגרו את ה... אני כל פעם סוגרת ופותחים, אז למי שיש ראשי רקע בבית, תסגרו את המיקרופונים שלכם, שאני לא אפתח ואסגור כל פעם, תודה. אז זה מה שמצפה מאיתנו, ללמד באופן של למידה היברידית. למידה היברידית, תכף אני אסביר את המושג הזה, שזה כמה הסברים, כמה פירושים, אבל בסופו של דבר, המטרה היא מאוד ברורה. אחד הדברים המסובכים כאן, זה איך אני בונה את הלמידה שלי בצורה כזאת, שהיא תהיה גם בכיתה וגם שהילד יוכל ללמד בבית. אצלכם זה טיפה שונה, כי אתם נפגשים עם הילדים פעם בשבוע, אבל עדיין יש לכם איזשהו מפגש שאתם עושים, או בכיתה, ואתם צריכים להמשיך את התהליך בסופו של דבר בבית. והבנייה של היחידה הזאת היא לא בנייה קלה. ולכן אנחנו צריכים לראות איך אנחנו עושים את זה נכון. אז אני אראה לכם את התבנית, את הפלטפורמה היום, אני אראה לכם כלים שאפשר להשתמש איך בונים, וכבר יש כאלה ששאלו כל מיני שאלות, אני כבר היום, תראו שתוך כדי המפגש, אני עונה לכם על השאלות איך עושים את זה, באמצעות כלים דיגיטליים, כי זאת המטרה של ההשתלמות שלנו, איך אנחנו משתמשים בזה. אז הלמידה ההיברידית הזאת, אפשר לחלק אותה לשלושה חלקים. למידה במתחמים שונים בו זמנית. זאת אומרת, אני יכולה בו זמנית לעשות למידה רגילה, יש ילדים שנמצאים בבית, יש ילדים שנמצאים במקום אחר, אז אני יכולה באמצעות הלמידה הזאת לאפשר לילדים גם וגם וגם. זאת אופציה אחת. דרך אחת לעשות את הלמידה הזאת. הלמידה האחרת, האפשרות הנוספת, זה ללמד בכיתה פלוס למידה מקוונת. זאת אומרת, חלק מהלמידה תהיה פנים אל פנים, עם נוכחות פיזית של מורה והתלמידים בכיתה, וחלק מהלמידה היא תהיה מרחוק באמצעות כלים דיגיטליים. שזאת דרך אגב, הלמידה שתהיה כנראה כבר מהראשון לספטמבר, והדרך השלישית זה הלמידה סינכרונית, פלוס למידה הסינכרונית, פה אנחנו מדברים על זום, והמשך עבודה בבית, כמו שתרגלנו וראינו בשיעור הקודם שהסברתי לכם. אז האמצעי, החלק האמצעי, זה מה שמצפים מאיתנו לעשות, זאת הדרך שכנראה, אתמול הייתה לי ישיבה במחוז, ודיברו דרך אגב גם על אוכלוסיות ייחודיות, ואתם כמחוננים נכנסים, אתם אלה שמלמדים על החלק של האוכלוסיות הייחודיות, איך אתם צריכים לתת, איך אנחנו עוזרים לכם במחוז, לתת מענה לקבוצה שלכם. אני אעביר לרחל אחר כך את החומר שהכנתי
שהוא משולב, ואז תוכלו לראות שם באמת איך עושים את הדברים האלה מבחינה פדגוגית, מבחינה... רחל, תזכירי לי שאני אשלח לך את המצגת שהכנתי למחוז, לגבי האוכלוסיות הייחודיות, כדי שתראי פדגוגיה, ניהול, ארגון, את כל הדברים האלה כבר מוכן ומסודר. אבל למה שלא תשימי את זה בקלאסרום? כי זה שייך למנהלים, ואת תחליטי מה את מעבירה ומה לא. הבנתי, אני אשים. לא כל כך הבנתי את ההבדל בין אחד לשתיים. מה זה רגילה במרכאות לעומת פנים אל פנים? הלמידה רגילה בכיתה, זה כמו שאנחנו מלמדים כל הזמן. בצורה רגילה. עכשיו, כשאני מלמד בכיתה, ואחר כך אני צריכה להמשיך ללמידה מקוונת, כי פה זה חלק מהתלמידים לומדים כאן, וחלק זה הקפסולות. האמצעית זה הקפסולות. הכוונה היא שפיזית חלק מהתלמידים נמצאים בכיתה? כן. כן, בחלק בבית. בסדר? אוקיי. אבל יש לנו אתגר מאוד ככה קשה, אני אומרת. כי אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב איך אנחנו יוצרים רצף של למידה שהוא מתוכנן מראש. הדגם של הלמידה צריך להיות בנוי מראש, מוכן מראש, כי הרצף צריך להיות אחד. לא משנה איפה הוא, בכיתה, בבית, אחר כך הלך, חזר, נסע, לא יודעת מה הוא עושה. אני כל הזמן צריכה ליצור לו רצף של למידה. הרצף של הלמידה זה הקושי שלנו לבנות את היחידת לימוד שלנו בצורה כזאת, או את הנושא שאנחנו רוצים ללמד, כדי שזה ייצור לנו איזשהו רצף. עכשיו, גם אנחנו צריכים לתת מינון מסוים לכל שיעור, כדי שזה יביא לאיזשהו ביטוי של מה עשיתי בכיתה או במפגש זום, ומה אני ממשיכה לעשות בלמידה המקוונת אחר כך בצורה אחרת בשיעורים הסינכרונים. האתגר הוא לא פשוט, איך אני מרכיבה את כל הפאזל הזה. אז הלמידה ההיברידית הזאת מתבססת על שלוש הנחות יסוד. צריך ללמוד ילדים ללמוד בעצמה, אנחנו צריכים להפוך אותם יותר להיות לומדים עצמאים. למידה יכולה להיות וצריכה להתרחש בכל מקום, אנחנו צריכים לשבור את הקירות האלה שנקראים כיתה, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו יכולים ללמד את הילדים, לא משנה איפה הוא נמצא. טיול בטבע, הוא צריך לתת, אנחנו יכולים גם שם לתת מענה. הוא נמצא בים, גם שם אנחנו נמצא לו פתרון, מה הוא צריך לעשות. אנחנו כל הזמן צריכים, די, מספיק. המסגרת הזאת של הכיתה, של הארבע קירות, שולחן, כיסא, זה התאים, אז, בעוד, עכשיו אנחנו בדיוק נכנסים, בדיוק לתקופה, שבה כל מערכת החינוך תשתנה, נרצה או לא נרצה, בגלל קורונה, אני חושבת שהיא זרזה לנו את התהליך של היציאה מהקופסה הזאת. אז זה יקרה. גם כשלא תהיה קורונה, אנחנו כבר נתרגל ללמידה כזאת. הלמידה הזאת כבר תיכנס לנו לתוך הברידים, אני אומרת, וזה מה שיהיה. ככל שנקדים ונלמד יותר איך עושים את זה, יהיה קל יותר לעבור לשלב הבא. ודרך אגב, הילדים בנויים לזה. מי שלא בנוי לזה זה אנחנו, המורים. הילדים מזמן כבר בתוך התהליך הזה, הם מזמן בתוך הטכנולוגיה הזאת, והם שום דבר לא חדש, הם לא מפחדים משום דבר. מי שמפחד זה אנחנו, המורים. אנחנו צריכים ללמוד להפסיק לפחד מהדברים החדשים. אז, ודבר השלישי, זה כדי להגיע ללמידה מיטבית, צריך לבחור עבור כל יחידת לימוד, את המקום המתאים, את הכלי הנכון, את התצוגה המתאימה ביותר, את ההנגשה. איך אני מנגישה את החומר לתלמידים, כמובן שזה צריך להיות מובנה על פי נושא מסוים או לפי ארגון. היום אני כבר אחשוף אתכם לאיזה כלי שתיים, כדי שתראו איך עושים את זה. נתת לכם רגע למחשבה, אני קוראת לזה. ותחשבו טוב, שהזמן המפגש שלנו עם התלמידים יהיה פנים מול פנים, או בכיתה או בלמידה מרחוק, הוא קצר. בגלל שהוא קצר, אני חוזרת על זה כל פעם, כמעט כל מפגש, ואני אומרת, הוא זמן יקר. ולכן, אתם חייבים לתכנן אותו ככה, שכל מה שאפשר ללמד מרחוק, ילמד מרחוק. ומה שאפשר ללמד מקרוב, נלמד עכשיו מקרוב. אל תבזבזו את הזמן שלנו על משהו, שילד יכול לחקור לבד, לבדוק לבד, לקרוא לבד. הילדים של היום ילדים חכמים מאוד. הם יודעים איך עושים את זה. תנו להם את האפשרות, תראו, הם עושים את זה מצוין. זמן המפגש עם התלמידים צריך לשמש אתכם לכל מיני דברים אחרים. קשר אישי עם המורה, לגיבוש איזשהו נושא, למידת עמיתים, דיון, הצגת תוצרים, ובבית שיעשו את הדברים, אני קוראת לזה של קריאה, הדברים שהם יכולים לחקור לבד, להכין לבד, ובכיתה נתן לזה איזשהו משהו מעניין יותר יפה יותר.
אז איך מתכננים את כל הלמידה הזאת? כדי לתכנן את כל הלמידה הזאת, יש לנו כמה שלבים. כמו בכל דבר שאנחנו, יש פה כמה אדריכלים בינינו, אז הם יודעים, כדי לבנות משהו איכותי, אני צריכה קודם לפרק. אם אני רוצה לבנות בית טוב, היסודות לא מי יודע מה, אני אפרק את הכל, אחר כך אני אתחיל לבנות שלד, אחר כך אני ארכיב את כל החלקים מחדש, ובסופו של דבר אני אבדוק מה עשיתי טוב, מה לא עשיתי טוב, מה שלא טוב אני אוציא החוצה, מה שטוב אני אשיר, בסופו של דבר אני אעשה קצת שיפוצים אחרונים, ואני אגיש את המטלה. אני אבוא במהירות, כי חלק מהדברים הם פחות רלוונטיים לגביכם, אבל אתם חייבים להכיר את המבנה. אז אמרתי, כדי לבנות צריך קודם כל לפרק. יחידות הלימוד, התוכניות הלימוד שיש לכם, יש לכם אותם, אתם יודעים איך הם יודעים. אתם לוקחים את התבנית שלכם, את התוכנית הלימודים שאתם הולכים לבנות, ואתם צריכים לפרק אותה. פרקו אותה לפי הצעה כזאת, זאת דוגמה להצעה, כמובן שאפשר להכין גם הצעה דוגמה אחרת. אני ממליצה לעבוד עם זה כי זה קל. לחלק את הנושא, את היחידה, את החומר שאני אמורה ללמד לפי ידע, מיומנויות חשיבה, מיומנויות חברתיות, וכל מיני עזרים ותוצרים שיהיו לנו בסוף. זה השלב הראשון. אני לוקח את החומר שאני צריכה ללמד, ואני פורס אותו בטבלה. אחרי שאני פורס אותו בטבלה, אני מתחילה לבנות שלד. אני מסתכלת על הטבלה שבניתי, ואני בונה טבלה חדשה. ואני אומרת לעצמי, מה אני יכולה ללמד מרחוק? ומה אני חייבת בשביל זה לראות את הילדים במפגש? ואז אני פשוט עושה עכשיו, לוקחת את הנושאים מתוך הטבלה הראשונה, ומתחילה לשבץ. רק מבחינת ידע זה מה שמעניין אותי, כרגע, בשלב הזה. שסיימתי את החלק הזה, שימו לב שהמטרה שלנו זה לזוז כמה שיותר לכיוון הלמידה המרוחקת. אנחנו כל הזמן צריכים להסתכל מה, כמה שיותר לתת לרחוק, ובמפגש ניתן את הדברים החשובים והעיקריים ביותר. וככה נוכל להשיג כמה שיותר דברים שאנחנו באמת רוצים לעומק. אחרי שפירקנו, הוצאנו, התחלנו לבנות, אנחנו מתחילים להרכיב את החלקים. אז אמרנו, אוקיי, נחזור לטבלה המקורית, אנחנו כבר יודעים מה מרחוק ומה יהיה במפגש, הפעם נסתכל איזה מיומנויות אנחנו צריכים להלביש על זה. איזה מיומנויות חשובות לנו מבחינת חשיבה, מבחינת חקר, מבחינת לא יודעת מה, האם יש לנו איזשהם מיומנויות חברתיות שנוכל לתת להם תוך כדי הלמידה הזאת במפגש. מסתכלים עוד פעם על התוצרים, בודקים את הכל, מכניסים פנימה שוב אחרי שפירקנו והוצאנו כבר. עכשיו אנחנו מתחילים לעשות סדר. בשביל לעשות סדר, אנחנו מסתכלים שוב פעם על הטבלה שלנו ואנחנו אומרים. יש דברים שגם אם לא נלמד, לא יקרה כלום. לא, זה לא המאסט. אני אתחיל למחוק אותם. אבל אני ממליצה לא למחוק אותם לגמרי. כי תמיד יש לנו את הילדים האלה, שמאוד מאוד מהירים ורוצים עוד. אז לקחת את הנושאים האלה ולשים אותם כהעשרה נוספת. ממש לבנות איזושהי קוביה או באיזשהו בקלאסרום, לכתוב העשרה. להכניס את הנושאים לתוך המקום הזה, ואז אני אומרת לתלמידים, מי שמסיים את המשימה, את העבודה, ורוצה להעשיר את הידיעות שלו, יש לו בהעשרה עוד נושאים שיכול לחקור, לבדוק, לעשות, ואז זה נותן לו עוד אפשרות העמקה של החומר, גם בלי שביקשתי. לא כולם יעשו את זה, אנחנו מכירים את זה, אבל יש כאלה שכן, יש כאלה שיש דברים שמעניינים אותם, בטח אם הם נמצאים באיזשהו תחום אצלכם, יש תחומים מעניינים מאוד, אז אני בטוחה שתמצאו גם דברים כאלה, להכניס שם את הדברים בהעשרה שילדים באמת ירצו לעשות. אני למשל לא מלמד את התחומים שלכם, אבל כשאני מלמדת איזשהו תחום מעניין, ואני שואל את הילדים כל הזמן, מה הייתם רוצים, תמיד בהמשך איזושהי משימה שהם עושים, על מה הייתם רוצים עוד לחקור או לעשות? והם אומרים לי, היינו רוצים בעקבות הלמידת חקר כזאת, היינו רוצים עכשיו לחקור יותר על לא יודעת מה, על המקומות האלה, אם זה בגיאוגרפיה, או אם על דמויות עשינו, אז זה לתחום על דמות כזאת או אחרת, אז מה שאני עושה, אני לוקחת את כל הדברים שהם אומרים, ואני מכניסה את זה בהעשרה, ואז שאני נותנת משימת ההעשרה, הנושאים שהם רצו הם כבר שם, ואז כל אחד יכול לבחור באמת מה שהוא רצה, להמשיך הלאה לחקור ולהתפתח איתו, על פי מודלים ודברים שכבר לימדתי קודם. אז תחשבו שאני מעשירה את הילדים, גם בלי לתת להם את החובה הזאת. זה לא חובה, זה ההשערה, ואני חושבת שהם עושים את זה הרבה יותר טוב מאשר שאני מחייב אותם להגיש לי איזושהי משימה. הנה אנחנו מגיעים לסוף. סיימנו את הכל, אני מתחילה להסתכל על היחידה שבניתי, ואני אומרת פעם.
עכשיו אני צריכה לראות האם זה טוב, לא טוב, האם היא נראית מספיק ויזואלית, האם היא לא נראית ויזואלית, האם היא מספיק מגוונת, מעניינת ומעמיקה, איך נראית הלמידה שלי בכלל, האם הילד יתחבר, לא יתחבר, ואז אני מתחילה לעשות שיפוצים, אני אוריד, אני אוסיף, אולי פה שמתי יותר מדי סרטונים, אני אוריד קצת, אולי פה הכנסתי יותר מדי משימות, אני אוריד, או שאני אוסיף, או שפה חסרה לי איזשהו הסבר נוסף. תמיד המבט הנוסף הוא טוב. עכשיו, ההמלצה שלי, המבט השני, שלא יהיה שלכם. תנו לאחד העמיתים שלכם. כשאתם עושים ובונים, אתם חושבים שעשיתם משהו מושלם ביותר. ואז שאתם מעבירים למישהו אחר, פתאום הוא רואה. בדיוק כמו שאנחנו עושים מגע, כשאנחנו כותבים איזשהו משהו, אנחנו לא תמיד שמים לב לכל מיני טעויות קטנות, כי אנחנו כתבנו, אנחנו יצרנו. כשמישהו אחר מסתכל על זה מהצד, הוא יכול לתת הערות בונות, לא תמיד אני מקבל את הערות של אחרים, אבל אם זה באמת משהו שהוא נראה, ומשהו שבאמת אני יכולה לגוון, להוסיף, לשנות, לתקן, אנחנו עושים את זה, וזה מומלץ מאוד. משרד החינוך בנה לנו דגמים ללמידה היברידית. הדגמים האלה ללמידה היברידית הם מקסימים, הם יכולים להביא השראה לתחומים שונים. בקישור כאן, אני תכף אני אראה לך, בקישור כאן יש לכם את כל הדגמים. אני אציג לכם עכשיו במפגש את שלושת הדגמים שאני בחרתי להציג. הדגם הראשון, כל דגם, דרך אגב, הם עשו את זה בצורה של גלידות. אז הדגם הראשון, אם אני פה, אתם יודעים מה? אני לא אראה לכם את זה מפה. יש לי רעיון. מאיפה להראות לכם את זה? אני אראה לכם את זה. ממשהו שאני עשיתי. אוקיי. אוקיי. תראו, אני יצרתי אתמול, שלשום בלילה ואתמול בבוקר, אתר, אני אלמד אתכם היום איך עושים. יצרתי אתר שמדבר מהי למידה היברידית. עכשיו, אתם לא תקבלו אותו עכשיו כי הוא כולל המון דברים, כי או שאם תרצו אחר כך לראות, אבל אל תתקדמו יותר מדי איתו, כי יש פה המון דברים מעבר. עכשיו, באתר הזה יש המון דברים, יש את הפתיח, ואז הוא בנוי. מהי למידה היברידית? דיברתי איתכם עכשיו, ותראו איזה יופי שילבתי את זה כאן. אני הכנתי את זה עבור המורים בבתי ספר שאני עובדת איתם. אחר כך יש לכם איך בונים. בדיוק מה שדיברנו עכשיו, איך אני עושה מפת חשיבה כזאת, איך אני בוחרת דגמים, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, וכאן שמתי את הגלידות. את הדגמים, כי מכאן קל לי מאוד, תראו איזה יופי. ואז יש לי פה דגם הראשון, דגם שוקו וניל, קניית ידע בלמידה מרחוק. אם אני לוחצת, תגידו לי רק שאתם רואים, ברגע שאני פותחת עוברת, אתם רואים שוקו וניל? אחד מכם רק שיגיד לי, רואים. אוקיי. אז ככה זה בנוי, כן, כל יחידה רואים. כזה, יופי. כל יחידה הזאת בנויה בצורה כזאת. ואז יש לי כאן, מה אני מלמדת במרחב כיתה דיגיטלי, ומה יהיה בווירטואלי, מה סינכרוני ומה הסינכרוני. והדגם מאוד ברור. יש לי משהו שהוא טרום הוראה במרחב הכיתה. יש לי מפגש בכיתה, ויש לי ממש הסבר איך אני בונה. אני מראה לכם דגם בתחום מדעים, אוקיי? איך בנוי דגם, תסתכלו. ברגע שאני לוחצת, אני עוברת לדגם. תראו את הדגם. הדגם פה במקרה הוא לחטיבת ביניים, אבל לא משנה. אז הדגם בנוי ככה, יש לי פה צפייה מקדימה, אומרים לי 10 דקות, הם רואים באיזשהו סרטון, הם עושים את זה בבית, אבל אחת צפייה הם צריכים להתבונן בתמונות, מה התמונות שהפתיעו, יש להם איזושהי משימה. אחר כך במפגש בכיתה של 30 דקות, אני מתחילה להסביר עם מצגת על המדרג הביולוגי שהם עושים שם, יש להם איזושהי פעילות שאני מפעילה אותה מרחוק עם איזושהי אפליקציה שהם נכנסים ועושים, ובסוף, יש לי עוד פעם משימה שאני שולח אותם הביתה, הדגם הוא דגם שנבנה בצורה כזאת, שהילד בכיתה, בבית עושה הקדמה, מגיע לכיתה, נועה איזה תינוקת חמודה יש לך, מה, לוקחת את כל תשומת ליבי, להסתכל עליה במקום ללמד, ואחר כך במשימה במרחב הכיתתי, אני חוזרת בחזרה, אז יש לי משימה נתתי, חוזרת חזרה עוד פעילות עם משחק, ובסופו של דבר, יש לכם כאן גם מערך שיעור מלא איך עושים את הדברים האלה. שימו לב לכל הלמידה הזאת.
שהיא למידה טיפה שונה, אז זה היה בראשון. בשני, אם אני לוקחת את האפרסק קיווי, יש פה מטלת ביצוע יחידת הוראה מרחוק, פה יש לנו פיתוח המטלה והמכוון, איך עושים, הסברים, ועוד פעם לדוגמה, לדוגמה במתמטיקה, אז יש פה שיעור במתמטיקה, איך מכינים, עם איזה דגמים, אפשר להשתמש בדגמים האלה, וליהנות יופי של פעילויות. אז יש לכם כאן, ניתן לכם את האתר, הקישור לאתר שלי אחר כך, תוכלו לראות את כל הדגמים האלה, ואיך נכנסים ואיך עובדים איתם, ולקחת מכאן דוגמאות ולשלב בלמידה שלכם, זה יכול להיות מקסים, יחידת הוראה מבוססת וידאו, על דילמות שונות שאנחנו עושים. יש כאן תלקיט דיגיטלי, איך בונים תלקיט עם חומרים שהם אוספים במהלך, במהלך הלמידה, למידה מבוססת ניסויים, שזה יכול להיות מצוין עבורכם דרך אגב. בואו נראה את זה. יחידת הוראה מרחוק מבוססת על ניסויים בבית. אז יש פה איזשהו דגם, מתבססים על מקורות ניסויים פשוטים שאפשר לבצע בבית. יש לכם דוגמאות פה. אם אני אכנס, אז אני יכולה לראות איזושהי דוגמה. ניסוי במדעים. אז יש לכם פה כל מיני ניסויים שהילדים יכולים לקחת ולעשות בבית. ואז אני חוזרת בחזרה לדגם שלי. עוד דוגמאות במרחב הכיתה הדיגיטלי. יש לכם פה הנחיות איך עושים אותה, ונפגש בכיתה מה עושים. אחר כך, ויש לי פה למשל, אני לוקחת את תחום המדעים, ואני רואה איך בנוי השיעור, והנה תראו כלים שאנחנו אמורים להשתמש בהם. פאדלט. אחר כך יש למורה כל מיני סיור מוחין, עם כל מיני כלים שאנחנו נותנים במצגת של המורה, יש להם הסבר איך עושים את זה. הנחיות לתלמידים, עוד פעם אנחנו מתחילים להשתמש, איך עושים את זה, איך להוריד מסמך דיגיטלי, איך משלבים אותו. איך משלבים סרטונים, איך מכינים אותם, איך מכניסים שכבות מידע, ובסופו של דבר, אנחנו יכולים להכין איזשהו דגם ללמידה כזאת. אז תשתמשו בזה. תעברו על הדגמים האלה, תיקחו את מה שאתם צריכים בשבילכם, מתוך זה יהיה לכם קל ליצור מערכי שיעור ויחידות לימוד משלכם. כי כל דגם כזה זה לא שיעור אחד. שיעור בבית, שיעור חזרה, שיעור חזרה, שיעור בבית. זאת אומרת, כבר יש לכם לפחות 4-5 שיעורים שאתם יכולים להכין על פי דגם מסוים שקיים כאן, ויש כאן מספיק דגמים שתוכלו להשתמש בהם ולראות איך אפשר לעבוד איתם. ואנחנו נחזור חזרה, אחרי שהצגתי לכם את הדגמים היפים, נחזור חזרה ללמידה שלנו, כי אני רוצה להראות לכם, רגע, אז יש לכם גם במצגת וגם באתר. אני לא אכנס לזה, כי זה בנוי בדיוק, כי אתם לא אזרחות, אז אני לא אכנס לזה, על הדגם של הפלטפורמה שאני הראיתי עכשיו, כי אני רוצה להראות לכם איך בונים פלטפורמה כזו, אוקיי? כמו שבניתי אתר, זה דגם שאפשר לבנות בו יחידת לימוד מלאה, אז אני אחזור, עוד מעט אני אראה לכם, אבל לפני זה אני רוצה להראות לכם כלי פשוט שיכול לעזור לכם בנחמד, להקרין דברים במהלך השיעור. זה נקרא Classroom Screen, הוא נותן קצת אקשן במהלך שיעור. אז האקשן הזה במהלך שיעור, הוא הולך ככה. יש פה קישור לאתר, האתר הזה, יש לו כל מיני גאדג'טים. יש לו, רגע, זה זז לי על הפעם. יש לכם פה טיימר שאתם יכולים להכניס. יש לכם כלי ציור על הלוח. יש לכם רמזור שאתם יכולים להגיד, אוקיי, עכשיו עובדים, עכשיו ממשיכים, עכשיו עושים. יש לכם פה כל מיני אפשרות לעשות QR'ים לסרטון, או למנטימטר, או לאיזשהו כלי אחר שאתם רוצים להשתמש בו, לשתול בפנים, כבר ממש להכין מראש, לעשות, להדביק, תכף אני אראה לכם איך זה עובד. יכולים לכתוב טקסט תוך כדי, אתם מדברים, הילד יכול לראות. יש כל מיני סמלי עבודה, עכשיו מדברים, עכשיו שותקים, עכשיו שקט, כל מיני דברים, לעשות סקרים תוך כדי, לעשות חלוקה לקבוצות עם שמות תוך כדי, במהלך המפגש, ותראו איך זה עובד, אני מראה לכם. פשוט פותחים את זה במהלך השיעור ובין לבין? אני בדרך כלל, מה שעושה, אני פותחת את זה מראש, משאירה אותו למעלה. אוקיי, משאירה לי כמו שעכשיו אני אפתח, תראו. אני בדרך כלל משאירה לי את החלונית למעלה, ואז במהלך השיעור אני אומרת, אוקיי, אני באמצע מצגת, כמו שעכשיו עברתי, אוקיי? אז אני עוברת.
עכשיו, דרך אגב, התמונה הזאת אני יכולה לשנות. פה בכפתור הראשון, יש פה מגוון של תמונות, ואני יכולה גם להעלות תמונה מעצמי, אבל יש פה תמונות מאוד יפות, שאני באמת יכולה להחליט שכל פעם אני אעשה שיעור עם תמונה אחרת, או במשך השיעור אני יכולה להחליף להם תוך כדי ויזואל את התמונת השער שלי, את המסך שלי, אז אני משנה את התמונות. למה יש אפשרות להעלות תמונות שאנחנו בוחרים שקשורות לשיעור נגיד? הנה, תסתכלי פה בראשון, בבקראונד, יש לך פה להעלות תמונה. פה את יכולה להעלות תמונה, לשמור לך במחשב ואת מעלה אותה. בסדר? בהשוואה ללוח שיש בזום, כי גם בזום עצמו יש איזשהו בורד כזה שאתה יכול לכתוב עליו ודברים כאלה, אז הלוח של קלאסרום סקרין הוא יותר עשיר, את ממליצה עליו יותר נגיד לעבוד איתו? כן. הוא נותן יותר מענה, תסתכל מה הוא נותן. תסתכל. בכפתור הזה, בכפתור השני, מה שאני עושה, אני מדביקה כאן את הרשימה של התלמידים בלחיצה ומחלק לי אותם לקבוצות. רנדומלית, או לזוגות, אני מחליטה למה אני רוצה. אוקיי? ממש כמו השמות. זה הראשון שאני יכולה... אפשר לסגור מי שמדבר את המיקרופון שלו? בסדר, אז אני... אני אסגור. אני מתנצלת. מי שרוצה לדבר, שיפתח. אוקיי. אז זה באמת משהו נחמד. דרך אגב, אם אני רוצה, תסתכלו פה, רוצה לעשות איזושהי פעילות, ואני רוצה פעילות עם קוביות, ואנחנו לפעמים עושים את זה עם קובייה אחת, ויש המון משחקים ופעילויות שאנחנו רוצים לזרוק קובייה, אני זורקת קובייה אחת, ואני אומרת, אוקיי, פעילות תח כזאת, פעילות עם שתי קוביות, פעילות עם שלוש קוביות. תחשבו טוב איזה משימות אני יכולה להשאיר, ומה אני יכולה לעשות כל מה שאני זורקת. דרך אגב, אני למשל שמלמדת עברית, אז אני עושה להם כתיבת סיפור, יש לי נושאים שאני שמה, ואז אני רוצה שכל קבוצה, זה רנדומלי כזה, הרקע, המקום, הזמן, האנשים, ואז אני אומרת קבוצה אחת, עוד רגע, ואז יש להם רשימה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, נושאים, ואז קבוצה אחת תקבל עכשיו, הקוביה הזאת, המספר שיצא, ואז יוצא להם 6, ואני אומרת ב-6 למשל, המיקום של הכתיבת סיפור שלכם, יש שם מיקום, או זמן, יהיה כתוב בעבר, בספרייה הציבורית. הבנתם כאילו למה אני משתמשת? למשל, אני בשפה. אתם יכולים לחשוב איזה פעילויות דורשות שימוש בקובייה, ואז אפשר להשתמש בכלי הזה כאן. הדבר הזה פחות רלוונטי, מבחינתי, כי זה רעש. בזום אין לי רעש, בזום אני סוגר, עושה מיוט, אבל אם אני נותנת להם לדבר, אני יכולה פה להגדיר, עוצמת הרעש, והוא מצפצף להם מאוד חזק, כדי שהם יפסיקו לעשות רעש. דרך אגב, אם אני משתמש בזה בכיתה, בלוח הזה, ויש לי רמקולים, ואני יכולה לקלוט את הרעשים, אז גם בכיתה הוא עוצר לי את הרעשים, אומר לילדים, אתם עושים יותר מדי רעש. אז יש לי גם את האופציה הזאת. הנה ה-QR. ב-QR, אני פשוט מדביקה כאן, כאן למעלה, את המשלמנטימטר, או של איזשהו שיר, או לא משנה מה, הילדים יסרקו את הברקוד ישר מהלוח, וישר יוכלו להמשיך הלאה את הפעילות. אני לא צריכה לרדת למצגת לחזור. זאת אומרת, אני יכולה עכשיו לדבר, להסביר משהו, להראות משהו, פותחת ישר את הקלאסרום סקרין שלי, כי הוא למעלה נמצא, מדביקה להם והם עושים את זה. דבר הנוסף? האמת היא, אני לא כל כך הבנתי עם הברקוד איך את עושה את זה. זאת אומרת, איך את מכניסה שיר לתוך משהו כזה? אני מראה. תסתכלי. אני נכנסת עכשיו, אני לא יודעת אם אתם תראו שנכנסתי ליוטיוב, אבל אני אכנס בכאן, גם אם אתם לא רואים, אני רק אעתיק את הקישור של איזה שיר ביוטיוב. יש לנו משהו נחמד, אני אקבל את איזה שיר, אבל לא משנה. אתם לא שומעים, לא תשמעו את המוזיקה אצלי, אבל אתם תכף תשמעו אצלכם. לא יודעת מה... זה לא משנה איזה שיר אני לוקחת. עכשיו אתם רואים, נכון? את המסך שלי. אני לוקח דרגע. היינו קודם. ראיתם גם מה שעשיתי ביוטיוב? כן. השתכללנו. השתכללנו בזום שאני לא צריכה לעבור. אני ברגע שפתחתי, רגע, אני אומר לך את שנייה. פתחתי את ה-QR קוד, במקום ליצור, לפעמים אני יוצרת חיצונית. פה אני לא צריכה ליצור, QR חיצוני. אני עומדת כאן, אני עושה לו הדבק. נסו לסרוק. נסו עכשיו לסרוק.
את הברקוד למי שיש סורק במחשב? זה דורש מאיתנו שני מכשירים כרגע. למה? כי אתה, זה אצלך. כי אתה עובד עם פלאפון, כי אתה עכשיו בשיעור עם פלאפון. אל תהיה בשיעור עם פלאפון, מי שבשיעור עם פלאפון לא יכול. למה? במחשב אפשר לסרוק את זה ישר מהמחשב? לא, אמרתי. אם אתה עובד עם פלאפון, אז אתה לא יכול. אבל אם אתה עובד במחשב, אז הפלאפון הוא זמין לדברים אחרים. אז לכן אמרתי, זה דורש שני מכשירים. נכון. מה היתרון של הדבר הזה? למה פשוט לא להראות את השיר ישירות? כאילו, מה הקטע שלה? אני לא דיברתי, פה במקרה שמתי שיר, אבל המטרה שלי לא הייתה לשים שיר, אלא לשים לכם משימה, וזה למשל משימה במנטימטר, שאני רוצה הוא ייכנס ושהוא יענה לי. או שאני רוצה עכשיו לחבר אותו לאיזה פעילות של נירפוד שאני אלמד אתכם בהמשך, ואני רוצה שהוא יעשה, שהוא ייכנס והוא יעבוד יחד איתי, אז אני ישר נותן פה את הקישור, והוא רץ איתי. לפעמים גם עדיף לשלוח מדיה ככה, כי אם המדיה כבדה, זה לא רץ טוב כשמקרינים לכולם. נכון. לפעמים אני רוצה משהו שהם עכשיו כמה דקות יצפו באיזה סרטון, ועוד רגע גם יענו לי על סקר שאני אתן להם לעשות, או איזושהי שאלה או משהו אחר. בסדר? הרקתי, אבל זה הביא אותי לאתר של הקלאסרום, לא לשיר. נכון, אבל יש לך שם רק החיבור. תסתכלי פה. אותי זה הביא לקלאסרום ולא לשיר. באמת? בואי נעשה אותם. אתה לא יכול לשמוע אנטר או משהו כדי שהקוד כבר ישתנה, זה... עשיתי, אני לא מוצאת איפה לעשות את זה. אני. זה לא אצלך, אצלך, לא משנה. עכשיו תסריקי. בלפון היא אמורה לראות את זה בסוף, בנייד? בפלאפון שלך. אני אמור לא... עכשיו זה עבד. כי הייתי צריכה לעשות אנטר. להדביק ולעשות אנטר, וגם למעלה, הקטורית השתנתה עכשיו ליוטיוב. בסדר? אני לא הבנתי מה צריך לעשות. כן, זה עובד. לא, חבר'ה, לא שווה להתעכב על זה, כדאי לכם להמשיך. אבל אני אסביר עוד פעם, כדי שזה יהיה ברור, תסתכלו. QR code, אני לוקחת קישור של איזושהי משימה, סרטון, או פעילות לא משנה מאיפה, במקום ליצור QR'ים בחוץ, הוא כבר אוטומטי יוצר לי. אז אני רק צריכה להדביק כאן את הקישור שאני רוצה לתת לתלמידים, לעשות Enter, וזה משנה לי. את ה-QR, אני מבקשת מהילדים לסרוק את הברקוד, והם עושים את הפעילות. אנחנו נעשה באחת הפעילויות שאני אתן לכם, אז תוכלו לעשות את זה. אלה, שאלה. שאלה? כן, בוודאי. אם אותו סרטון שאני רוצה להכין את הברקוד שידבר איתו, יושב אצלי בדרייב, זה בסדר? זה עובד? תנסה. לא ניסיתי, אני מאמינה שכן. כי זה כמו QR רגיל. ב-QR רגיל זה עובד, אז אין סיבה שלא. אם תשתה ותוציא את הדרייב, אני מאמינה שכן. פה יש לנו אפשרות של צייר כמו הקיר הלבן שיש בזום, שאפשר לצייר, אפשר לשתף מסך ולבקש דרך אגב, אני יכולה להגדיל את הלוח, ואז אפשר ממש לכתוב ולעשות את הכתיבה. אחר כך יש לי טקסט, פה אני מקלידה, טקסט מוקלט כמו בוורד, הדבר הנוסף שרציתי להראות לכם שזה נחמד מאוד, שיש לי כאן כמה אפשרויות, אני מבקש את שקט, בלי לדבר עם באמצע המשימה או משהו, אני כרגע רוצה איזשהו לשמוע, להאזין, אני מבקש שאנחנו נעבור עכשיו לאיזשהו דיון דו-שיח, או נעבור תכף לעבודה בקבוצות, ואז אנחנו נעשה איזושהי משימה, אז גם זה נחמד, יש כאן את הרמזור, שאפשר להגיד להם, צבע אדום אנחנו עובדים, צהוב אנחנו מפסיקים, ירוק חוזרים למליאה, סיימתם את המשימה, בואו נראה מה עושים. הלאה, יש לי כאן טיימר, שאני יכולה להגדיר זמן משימה, 3 דקות, 5 דקות, ואז הוא מצלצל. הוא עושה רעש של להפסיק, יש לי כאן שעון, 10 שעושה אותו דבר, ויש לי כאן שעה שאני יכולה להגדיר, והיא מראה מה השעה עכשיו, כל פעם בזמן נתון, מה השעה, אז אפשר ככה לפתוח דקה, ולהראות מה השעה, בלי שהילד שואל. יש פה יומן שאפשר לבדוק מה התאריך, או אם אני עכשיו רוצה לדעת מתי יש לנו את המפגש הבא, אז תוך כדי הוא גם משמש. אז זה האתר הנחמד הזה, שרציתי להראות לכם. יש לכם במצגת שלנו קישור ישר לאתר, תוכלו להיכנס, לשמור אותו אצלכם במועדפים, ולהשתמש בו מתי שתרצו.
ועכשיו אני עוברת לכלי הבא, שייתן מענה פה לכמה דברים. איך אני יכולה לבנות שיעור אסינכרוני בתוכנה שנקראת פינקלינג? תוכנה מהממת, אני אראה לכם כמה דוגמאות, לאיסוף חומרים, לבניית חדרי בריחה, לבניית משימות, כל אחד יכול לפתח ולחשוב איך הוא עושה, אז הכלי הזה מתאים גם לכיתה הפוכה, גם לסוג של פעילות אינטראקטיבית, גם לסיכום נושא, גם אפשר לתת לילדים כהערכה חלופית, ולסגור מיקרופונים, כי אני עוברת להראות איך עובד הכלי. הכינו אותי מראש, את מה שאני עושה, אני ממליצה מאוד, כשאתם בכיתה מלמדים, תכינו את כל הכניסות כבר מראש. ולמה? כי אז אין לי שום בעיה עם זה. אז אני פשוט פותחת ואני לא מתעכבת עם הכניסות. פעם ראשונה כניסה לפינקלינג דורשת רישום, ממליצה להירשם עם הג'ימייל ישר, בלי לתת סיסמאות, ואז הכניסה היא הרבה יותר קלה. כשאתם נרשמים תמיד, תראו איפה שכתוב טיצ'ר, תירשמו כטיצ'רים, כי אז זה נותן לכם הרבה יותר אופציות, ואפשר לעבוד עם הרבה יותר כלים ודברים. רוצה להראות לכם מה הדוגמאות שלי, ואז אני אראה איך זה עובד. עשינו עבודות בגיאוגרפיה, והילדים הגישו עבודות בדרייב, ובסופו של דבר רצינו לרכז, זה היה בתקופת הקורונה, בסיום שנה שעברה, לרכז את כל העבודות, כי לא היה זמן, הם עבדו, הם שלחו את העבודות לכישורים שלהם של הדרייב, והייתי צריכה לשתף, בסופו של דבר, לעשות את הפרזנטציה. אז במקום לעלות מצגת, מצגת, עבודה, עבודה, ריכזתי אני את כל העבודות שהילדים שלחו לי. כמובן שאפשר גם לתת אפשרות לילדים. כל אייקון כזה זה עבודה. כשאני לוחצת, אתם רואים שזה נמצא בדרייב, ואני פותחת, תעלה לי משימה של הילדה. זה גם מנגן, אתם לא תשמעו. אז יש פה מוזיקה, והמצגת שלה עם שיר, בעבודה של העולה, אוקיי? אתם לא תשמעו את המוזיקה? לא הבא, אתם מדברים אליי? לא, מאוד קשה לדעת אם מדברים אליי או מדברים איתי פה. זה תפסיקי את כולם. כבר כמה פעמים אני סוגרת, ומשום מה... אז זאת האופציה אחת, זה לעשות לריכוז של דברים. כל אחד מעלה בעצמו, כל אחד מהתלמידים מעלה... לא, במקרה הזה אני העליתי. עכשיו, מה שקורה כאן, היא לא שיתופית. זאת אומרת, אני לא יכולה עכשיו לעבוד יחד איתך על אותה תבנית. אז כל אחד עושה עבודה אישית. אז אם אני רוצה להעלות תוצרים, אז אחד מעלה את התוצרים. אם אנחנו עובדים בקבוצה, אז אחד פותח, אוסף את התוצרים של כולם ומעלה לי. אם אני כמורה אוסף את התוצרים, אז אני לא מקבלת את הכישורים של התלמידים ואני מעלה. אבל זה רק דבר אחד לגבי התוצר עצמו. אבל אותי לא מעניין להראות תוצר, אלא להראות יחידת לימוד. לדוגמה, אני רוצה להראות לכם מודל של משימה של מערכת השמש. למידה שהיא הייתה למידה משולבת של כמה מקצועות, ואז בניתי את זה כיחידת לימוד שמשלבת שפה ומוזיקה ואומנות ומדעים והכל יחד, ומתמטיקה, הכל יחד שילבתי. שילבתי את זה לפי תחומים, ואז הילדים מקבלים את הקישור, והם עבדו לאט לאט, הם עבדו במשך חודש לבד. הם היו צריכים לעבור על כל האייקונים, לעשות את הכל, וזו הם הגישו תלקית. עכשיו, אמרתי לכם, כל לחיצה, למשל, פה זה לדעתי שיעור מתמטיקה. שיעור מתמטיקה, יש פה משהו על חלקי המעגל מבוא, יש פה איזשהו סרטון על חלקי המעגל, ואז נפתח יוטיוב. עם חישור לסרטון, אנחנו עכשיו לא נצפה בסרטון, אבל... ואז יש להם משימה, תרגול בנושא באתר גלים, ויש להם גם איזשהו הגדרות, בסרטון תרגלו את נושא השיעור, יש להם משימה בלרגו, שבלרגו הם יכולים ממש לתרגל את הנושא של המעגל, עם ההמשך של העבודה, קדימה בואו נמשיך, ותראו, יש פה שאלות. אתם רואים את זה? אתם רואים את השאלות? הילד עונה והוא ממשיך לתרגל את הנושא שהוא למד. אז... יש לך מעקב את ילד ענה ואת ילד עונה?
מה? יש לך מעקב מילדים שלנו, שעברו על הדברים, על מה הם עברו? בלרגו למשל, אני מקבלת אותו, את התוצאות אליי. אני כמורה, שאני עשיתי את הלרגו, אני משייכת את זה, אז אני רואה את התוצאות, מה כל אחד ענה ומה הוא קיבל, איזה ציון הוא קיבל. תלוי באיזו משימה. אני לא יודעת אם הוא ראה את הסרטון או לא ראה את הסרטון, אבל אני מאמינה שאם הוא לא ראה את הסרטון, אז הוא גם לא יצליח לענות אחר כך על השאלות, כי זה מבוסס אחד על השני. יכולה להראות עוד קישור אחד? אני יכולה להראות. לא זוכרת מה יש פה. אוקיי, שיעור מבוא, צפייה בסרטון, צפייה בדיון בכיתה בעקבות הסרטון. אז זה למשל, היה שיעור ראשון, הם היו צריכים לצפות, הם ידעו שאנחנו ננהל דיון אחר כך בעקבות הסרטון, שהם יראו כאן. אז איפה היה את הדיון בכיתה? מה? את הדיון עצמו עשיתם בכיתה? את הדיון עצמו עשינו בכיתה, כן. אחרי ש... כאילו הם כן, אמרתי להם, תיכנסו, אני מכוונת. אני אומרת בכיתה, כנסו למשימה הראשונה, אני מראה להם איפה, מחר יהיה לנו שיעור, אנחנו מחר נדון על, על הסרטון שראיתם, יהיו לכם כמה שאלות, תהיו מוכנים לשיעור. ואז הם ראו את הסרטון, ואז היה לי קל יותר לעשות דיון בכיתה, איך אנחנו בכלל נותנים מענה לכל מה שדיברנו עליו. כאן אני יכולה להראות מה יש בכוכב, אני כבר לא זוכרת, מסע ביקום. הנה, נתתי להם משהו פה במחברת, כי זה היה למידה בכיתה, לא למידה בזמן קורונה. במחברת המושגים המובעים ביחידה, יש להם פה יחידה שלמה שנבנתה, מסע ביקום, ואז הם מתחילים. כדור הארץ, עם הסבר, איך תראו? אתם רואים פה? כדור הארץ, יש להם פה... על כל תמונה, על כל אחד. לאיזה כלי עבר? רוג'ו. את כל הכלים האלה תרשמי לנו, נכון? בוודאי. אני לא אספיק ללמד את כולם, אני חייבת להגיד, אבל אני כן אתן מענה איך מוצאים אותם ואת כל הכישורים. אחר כך הם לומדים, תראו איזה יופי זה עובר, עם פעילויות שונות, ואז הם יכולים לראות. הסברים שונים, ויש להם המון דברים נוספים שהם יכולים ללמוד תוך כדי הלמידה הזאת. יש להם שירים, זה ראינו כבר, אבל אפשר לראות פה, יש להם כל מיני שירים בנושא. פה זה שיעור אנגלית דרך אגב, כל היחידה הזאת היא קשורה לאנגלית, אז יש להם שירים באנגלית, ויש להם משימות, דף עבודה שנמצא בדרייב. דף עבודה באנגלית על הנושא. זאת אומרת, לקחנו נושא ופירקנו אותו לנושאים. זאת אומרת, לקחנו נושא אחד, וכל המורים לימדו את הנושא הזה במהלך החודש. היו משימות, היו עבודות, וככה זה נבנה. אז זאת אופציה אחת לבנות את זה, את הדבר הזה. אלא, אבל איך מכניסים את זה? איך מחברים את זה? עוד שלוש שניות מראה. מראה עוד פלטפורמה אחת, ואז מראה איך עושים את זה, בסדר? אוקיי. תודה. בשביל זה אני פה, בשביל להראות. אוקיי. זאת יחידה ממש למידת חקר, בהמלצה שלי, אם אני נותנת איזושהי משימה שיהיה ברור, לעבוד עם מספרים יותר, ואז אני לא צריכה להנחות, כנסו, תצאו, אני פשוט מראש אומרת, תעבדו לפי הסדר, ואיך אני עובד לפי הסדר? לפי המספרים. אז מספר ראשון, יש לי פה איזשהם תמונות, שהם צריכים לראות, והם צריכים לרשום, להפיק מידע רק מהתמונות, מי הוא ומה הוא. השלב השני שלהם, יש פה איזשהו טקסט על יוסף טרומפלדור, שהם רק קוראים אותו, ושמתי רק את התמונה של הקריאה, בלי מספר, רק מידע כללי. כאן יש להם לצפות באיזשהו סרטון ששמתי, והם צריכים לענות על השאלות, יש להם פה שאלות, וכן הלאה. ואז הם מגיעים בסופו של דבר, ללמידה עצמית שבניתי בתוך היחידה. אלה, את יכולה לומר במילה רק את ה... בשבילך, כשהכנת את המצגות האלה ב-ThingLink או באפליקציה השנייה שהראית עכשיו, כמה זמן עבודה זה בערך להכין אחד כזה? להכין זה לא הרבה זמן. אתה יודע מה לוקח הרבה זמן? זה לאסוף חומר. אוקיי, תודה. כי באמת העבודה עצמה היא לא עבודה קשה, כי תכף תראו, אני מראה לכם בשנייה איך עושים. העניין הזה, אני צריכה לבנות מראש את החומרים שאני רוצה להכניס פנימה. זה מה שלוקח לי זמן הרבה. לשבת ולחקור ולחשוב
אז אם אני בונה מראש, לוקחת איזשהו חומר מוכן, ואני יודעת בדיוק, עכשיו לפעמים, יש לי שאלון מסוים שהוא דף עבודה רגיל, אבל אני לא רוצה לתת להם היום דף עבודה רגיל. היום אני כבר הרבה יותר משוכללת. היום אני יכולה להפוך אותו לדף עבודה אינטראקטיבי. אז לוקח לי זמן לקחת את הדף הזה, אני עוד ללמד אתכם, לא לימדתי. איך אני לוקח את דף עבודה רגיל, הופך אותו לדף עבודה אינטראקטיבי, ושותלת להם שם את הקישור. כי בדף עבודה אינטראקטיבי אני מקבלת תוצאות כמורה, אז שאלתם אותי איך אני יודעת את זה עושה. את התשובות, אני יודעת מה הוא הבין ומה הוא לא הבין, מה הוא יודע ומה הוא לא יודע. לאה, רצית לשאול משהו. כן, אני רציתי לשאול אם את הרקע, הם יכולים לעצב גם הילדים, נגיד, אם הם יוצרים איזשהו תוכן ומתיק... אני מראה לך איך עושים. מראה לך עושים. לפני זה, כשאת מחברת יוטיוב בקטעים מגופים חיצוניים, את צריכה להפוך אותם קודם לסרט שלא קשור בזמינות אינטרנט, או שזה לבד עושה את זה? לא, את שמה קישור רגיל. אז זה הבעיה. אני אגיד לך, הרבה פעמים לנו אין תנאים טובים ולא תמיד יש לנו את האינטרנט. ואז אני תמיד צריכה להפוך את הסרט לסרט שהוא עומד בפני עצמו בלי קשר לאינטרנט. את לא יכולה לעלות פה שום דבר אם הוא לא קישור בתוכנה הזאת. הכל מתחבר פה על בסיס קישור. ודרך אגב, כל הלמידה הזאת היא לא למידה בכיתה, זה למידה בבית. בבית אני מאמינה שיש לו אינטרנט יותר טוב מאשר אצלכם במרכז איפה שאת עובדת. אוקיי? אז איך אני יוצרת? יש לי אפשרות לעשות רקע של סרטון, לעלות תמונה, או לעלות איזושהי תמונה אפילו וירטואלית. יש פה כל מיני אופציות. אני עובד עם תמונות, אני לא עובד כך עם סרטונים, אבל אפשרי. אני מעלה תמונה, אני סתם עכשיו אמצא איזו תמונה שיש פה. מה זה מפה? אני יודעת מה יש לי. לא. זה רציתי לתת לכם מתנה בסוף השיעור, שאלתם אותי איזה כלים. זה, רגע. קשה לי על התמונה ההיא ליצור משהו פשוט. יש לה תמונה בלינק? בלינק באינטרנט? לא, אני חייבת להוריד אותה. הדבר הראשון, חייבת להוריד את התמונה. אין לו דרך אחרת. אז זאת תמונה לא טובה ליצירה, כי היא קטנה. זאת תמונה שהיא קצת... אפשר שאלה בנושא הזה? כן. אפשר שאלה? אז כשאת אומרת להוריד, וגם סרטונים, וגם כל הדברים היפים שראית קודם, מה לגבי... לא, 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 פה לא. רק תמונה בשביל היצירה אחת. כן, אבל אני חושב לגבי זכויות יוצרים, זאת אומרת, ראינו פה הרבה תמונות, סרטונים וזה, איך אני יכול לעשות בזה שימוש וזה לא שלי? קודם כל, מה זה לא שלך? וכל מה שמפורסם באינטרנט, התמונה היא לא שלי, התמונה הזאת היא לא שלי, לא אני יצרתי את התמונה. התמונה הזאת היא תמונה מהאינטרנט. עכשיו, יש לי באינטרנט אפשרות של זכויות יוצרים, אתה יודע איך יודעים שזה עם זכויות יוצרים כן או לא? לא. אז אני אראה לכם את זה בהזדמנות, ואני גם אשלח לכם בדיוק מאיזה מקום אפשר להוריד תמונות, שהן יותר רלוונטיות. לא, אני מדבר גם על הסרטונים שירד במשהו עם לרגו לפי דעתי, ועוד כל הדברים שאת למעשה מוצאת באינטרנט ומשתמשת בהם, מקשרת אליהם, הם כל הדברים, אם לא הכנת אותם, אז איך אפשר להשתמש בהם? אפשר, אבל שאלה אם זה בסדר. כל מה שיש לנו בתוך, כל הסרטונים שאני לוקחת, הם מתוך מערכת של משרד החינוך, והם מאושרים כבר מראש. זה בסדר. אז אוקיי. בסדר? מעולה, תודה. אוקיי. עכשיו, ברגע ששמתי תמונה, יש לי כאן את המילה add tag. ב-add tag יש לי כאן את האפשרות הראשונה. אני שמה טקסט ומדיה. אני כותבת כותרת, משימה אחת, או נושא של המשימה. כאן אני נותנת הנחיה, צפו בסרטון, וענו על השאלות, בקלאסרום, או לא יודעת מאיפה, אני לא משנה. ורושמת להם את השאלות, וכל מה שאני רוצה אחר כך בהמשך, והכל בסדר. אחר כך, אני שמה את הקישור, אני סתם עכשיו ידביק את הקישור, שיש לי של אותו שיר, אני אשתמש בו כל הזמן. אז יש לי כאן קישור לסרטון. אני יכולה להוסיף איזושהי תמונה, דרך אגב, שאני הורדתי לעצמי על איזושהי תמונה, כדי שיהיה לי קצת נחמד ויפה, אז אני יכולה סתם להוסיף איזושהי תמונה. ואז תהיה לי גם איזושהי תמונה כאן בצד. ואז
אני צריכה סך הכל לבחור את האייקון המתאים, כאן למעלה יש לי אייקונים מתאימים, אני בוחרת איזשהו אייקון, את הצבע של האייקון, ופה אני סיימתי, והנה נמצא הכוכב, אני שם אותו, גוררת אותו איפה שאני רוצה. ככה אני מלבישה, לא קשה בכלל, נכון? הלאה. אני רוצה עכשיו לשים רק את השיר, או רק את מה שאני רוצה, אז אני פשוט רק מדביקה את הקישור של השיר הזה שיש לי, משנה את האייקון שמתאים לי לנושא, עושה דן, והנה הוא פה, ואני יכולה כבר לגרור. וככה אני ממשיכה ליצור לעצמי את המפה או את העבודה שאני רוצה. בסדר. איזה רישום כדי להתחיל לעבוד בזה? כן, נרשמים דרך הג'ימל. ממש שנייה. ג'ימל הוא מתחבר. פה אני נותנת לו. תראו, ברגע שאני פותחת על הטאג, אנימיישן, כמו שאצלי הם זוהרים, הילדים רואים קצת מעבב בעיניים, שזה לא יהיה סטטי. אז אני נותנת להם איזשהו משהו. אני יכולה להגדיר חזק יותר, ועושה לו דן, ובסוף אני עושה לו דן סופי, והוא מוכן. אתם רואים אותו? מוכן. איך אני, מה אני עושה איתו עכשיו? איך אני בכלל מעבירה את הדבר הזה? אז מאוד קל. יש לי פה שיתוף. שיתוף קישור. אני יכולה להטמיע דרך אגב בקלאסרום, אני יכולה להטמיע, לקחת הטמעה או לשים קישור. אני מעתיקה את הקישור. ושולחת את זה למי שאני רוצה. שמה את זה בקלאסרום, שמה את זה בוואטסאפ, שולחת למייל, עושה מה שבא לי. אל תשכחו שאני חייבת להפוך אותו, רגע, כדי שכולם יוכלו לראות, אני צריכה בהגדרות, שימו לב, מה שחשוב, להפוך אותו לפומבי. כי אם זה רק אני, אז רק אני רואה את זה, כמו ביוטיוב שאני מעלה סרטון. ואז אני אומרת לו שמור, ואז אין בעיה. כל מי שיקבל עכשיו את הקישור שלי, יכול לראות. לא היה קשה, נכון? מאיפה כל זה לקוח? איך אני מגיע? אפשר להראות את השלבים? חוץ מהטף. מה זאת אומרת? איך אתה מגיע לאתר הזה? כן. יש לך קודם כל, בקלאסרום יש לך שם מדריכים, אז במדריך יש לך קישור, ואתה עוד תקבל בסוף המפגש גם את המצגת, אז תוכל, אבל בכל מקרה, אם תרשום באינטרנט, פינג לינק, אתה תגיע לזה. את כתובה? בסדר? לא שמעתי אותך. בואו, אתה צריך לרשום לא שמעתי אותך בשתי משפטים. אני אומרת, יש לכם גם במצגת קישור, ויש לכם גם בקלאסרום מדריך עם קישורים, ודבר נוסף, אם תרשום עכשיו באינטרנט, פינג לינק, את השם, אתה תמצא את האתר הזה בשנייה. אז זה היה האתר הראשון שרציתי להראות לכם, ועכשיו אני רוצה להראות לכם איך עושים יחידת לימוד בצורת אתר, ואז אתם תוכלו להתחיל לעבוד, ואני אשאר כאן כדי לתת לכם מענה לעוד דברים נוספים. אוקיי. אז אני רוצה להראות לכם מה עושים. האתר הנחמד הזה שבניתי, אני בונה אתרים כאלה ביחידות לימוד בכלל, ואז מה שאני עושה, האתר כמו האתר הזה, אני עושה אותו במייל, בדרייב. בדרייב שלנו, שימו לב, 9 נקודות, דרייב, פלוס, כל מה שאני מדברת יש לכם מדריך, אז אין לכם מה לדאוג. עוד, והנה, גוגל סייטס. אתם רואים אותו? הכחול הזה עם המלבנים. נותנת לו שנייה, הוא תכף יפתח, ואז יש לי. הדבר הראשון, זה לא משנה אם זה יהיה גוגל סייטס או מצגת או מסמך שיתופי, מה שאני עושה, אני צריכה כאן לרשום את השם. אני אכתוב כאן ניסיון, אחר כך אני אמחוק, אבל ניסיון, אנחנו 4/8, שאני יודע, יש לי מיליונים של ניסיון. אני נותנת לו כותרת, ללוגמה, יחידת לימוד באנגלית.
אני לא אוהבת כותרות כאלה, אני אוהבת קצת עיצוב, אז פה אני מחליפה תמונת רקע. או, מה, או שאני מעלה מהמחשב, או שאני בוחרת מתוך מה שהמחשב נותן לי, פה אני יכולה לפי כתובת אתר דרך אגב, גם כאן אפשר להביא משהו מהאינטרנט, פה אני יכולה לחפש באינטרנט עצמו, מהאלבומים שלי, מהדרייב, מהגלריה, אבל כרגע אני אבחר משהו שהוא, יש פה כל מיני עיצובים שונים, אז אני באמת יכולה לבחור איזשהו עיצוב שבא לי ולשים את זה. קל מאוד, נוח מאוד לעבוד באתר כזה, כי הוא כליל גם לנו כמורים, בדרך אגב, שימו לב, אני יכולה לעבוד איתו ממש כמו מצגת. זאת אומרת, אם אני מכינה חלק מהעמודים, תחשבו שאני, את מה שהראיתי לכם קודם, יכולה הרי לעבוד כאן, ולהציג את זה בצורה כזאת, ולא לפתוח מצגת בכלל. אתם מסכימים איתי? שאני יכולה עכשיו להציג, וכאן כבר שמתי סרטון, אז אני יכולה גם להציג את הסרטון תוך כדי. איך יוצרים דבר כזה, אני אראה לכם אחר כך. ודרך אגב, כאן כבר יש גם קישורים, לכל מיני פעילויות ודברים בחומרים נוספים. אבל... בדף הזה את יכולה להגדיל את הסרטון? מה? כן, תראי מה אני עושה. בדף הזה, אם אני עכשיו מפעילה את הסרטון, ואני פותחת פה, והנה הוא על כל הדף. בסדר? תודה. ראית מה עשיתי? אבל אין שיתוף מסך כמו בזום, נכון? בקלאסרום יש שיתוף מסך? אני לא בקלאסרום עכשיו. בסינגלינג? לא. בגוגל סייט. עכשיו, באתר מה שאני עושה עכשיו, זה כמו פרזנטיישן. עכשיו אני במצב תצוגה. במצב עריכה אני במצב אחר. כלומר, את משתפת במצגת, שאת מכינה. זה אתר אינטרנט שהיא בונה. זה אתר אינטרנט, בניתי אתר אינטרנט. אני מראה לכם איך בונים, הנה, אני מראה לכם איך בונים אתר אינטרנט כזה. אז סתם אני עכשיו מה שחשוב שתבינו, איך הוא בנוי. הוא בנוי בצורה מאוד יפה. וקלה. אין פה הרבה מה להסתבך. יש לנו כאן את העיצובים, שכאן הוא נותן כמה סוגים של פונטים, לא הרבה. אז או שאני בוחר את החלק הזה, או שאני עושה את זה ככה, ויש לי פה צבעים שונים שאני יכולה לבחור, אז אני בוחרת לעצמי איזשהו פורמט שבא לי לעבוד איתו, ואני עובד איתו. אז אין פה הרבה אופציות. דרך אגב, אפשר לשנות גם תוך כדי העבודה. דפים, זה מקום שאני מוסיפה לעצמי, כמו באתר אינטרנט דפים, כמו שיש לי בצד, היו לי לעבור מנושא לנושא. לדוגמה, בית זה הראשון, אני רוצה להוסיף עוד אחד, אני לא יודעת מה, פעלים, אני אכתוב בעברית, אבל פה אני אכניס משהו על פעלים, פה אני אלמד זמנים, ופה אני אתן עוד אחד, אני אבנה, דרך אגב, אני עושה את זה בדרך כלל לא מראש, אני עושה את זה תוך כדי כשאני בונה את החומר, ואז אני מתאימה. ואז פה אני יכולה לכתוב משימת סיכום, כמובן שאני יכולה להוסיף, דרך אגב, תתי נושאים פנימה, אני יכולה לעמוד עליו לעשות פלוס, ואז אני אכתוב לו זמנים בעבר, ושיהיה לו קשר, ואני את הזמנים בעבר, תראו מה עושה, מכניסה אותו כאן, ואתם רואים שהוא נהיה לי מתחת, זאת אומרת, הוא תת נושא בתוך נושא. אז אני יכולה ליצור עמודים, תתי עמודים, ופה יצרתי לעצמי, והנה הכל נמצא פה למעלה, ואז אני מתחילה כשאני עובדת, אני יכולה לעבור בין אחד לשני, ואני יכולה גם לבנות. הוספה זה הדבר הכי חשוב, זה הלב ליבו של האתר. פה אני מתחילה לבנות. אני יכולה להוסיף תיבת טקסט, ואז אני כותבת, ממש כמו שאני כותבת בוורד. אני משנה את הפריסה, אני יכולה לשנות, אני יכולה להחליט שזאת תהיה הכותרת שלי, ואז היא תהיה גדולה יותר. אני יכולה לשנות צבע, לרקע שלי. אני יכולה לשנות את הצבע של האותיות. זה לא פאורפוינט למתקדמים? לא, זה אתר. גוגל סייטס הוא אתר. אני יכולה... הלאה, איך זה נקרא? גוגל סייטס. סייט, כמו אתר. זה כלי שמגיע, חבר'ה, יחד עם גוגל, יחד עם דרייב, יחד עם... אמרתי לכם, 9 נקודות, ב9 נקודות יש לך שם
מצגת שיתופית ועוד כל מיני דברים שאנחנו נלמד, אבל כרגע אני מראה לכם איך אתם בונים יחידה. ואז יש לכם תבניות, אני מאוד אוהבת לעבוד עם תבניות. ענת, אני רק אענה בקצרה. עושה לי סדר, מה? אלא, אני רק אגיד בקצרה, אני אתייחס רגע בקצרה למה שענת אמרה. דוגמה ללמה זה לא מצגת. אתר אינטרנט, את יכולה להניח בו תוכן, והתוכן הזה, ברגע שאת מעדכנת אותו, לא בתוך האתר, אלא במקום אחר, למשל בדרייב, הוא כבר מתעדכן לבד באתר. למשל, סתם דוגמה אחת, למה זה לא מצגת? זה לא מצגת, זה פשוט משהו יותר בשביל להעביר חום. דרך אגב, אני חייבת להגיד לכם שזה כלי שיתופי. זאת אומרת, אני יכולה לעבוד עם כמה אנשים יחד. אצלי בבית ספר, בשכבות שאני מלמדת, הילדים עבודות בגיאוגרפיה והיסטוריה, עושים עבודת חקר, לימדתי אותם לבנות אתר, אחד פותח, משתף את החברים, הם פותחים למשל בגיאוגרפיה, פתחו חקר על אזור מסוים, אחד חוקר על אוכלוסייה, אחד על השטח, אחד על אקלים, אחד על מזג אוויר, כל אחד עובד על דף אחר, בסופו של דבר יש להם מסמך גמור אחד, אתר אחד שהם הגישו לי את הקישור, ופה הם סיפרו את העבודה, אבל הם עבדו יחד. בדיוק, זה הרבה יותר דומה למסמך שיתופי מאשר למצגת. אז זאת אפשרות להכין את זה כממש, כמשהו שהילדים יכולים לבנות. עכשיו תחשבו שזה קל מאוד, כי תראו, כאן אני יכולה, כאן אני כותבת משהו, וכאן יש לי את האפשרות להוסיף, אז כאן אני יכולה להוסיף, או להעלות מהמחשב תמונה, או לבחור תמונה מתוך האינטרנט, אני רוצה עכשיו פה לחפש, או בדרייב שלי, או לחפש בגוגל, תמונה, אז אני אכתוב סתם אנגלית. דיברנו על אנגלית. ואני יכולה לצרף איזושהי תמונה באנגלית, שקשורה לי, אינסרט, וישר משתלבת לי, ואני מעצבת את זה בצורה כזאת. כאן אני יכולה להמשיך לכתוב ולהוסיף חומר. אני יכולה במקום תמונה, עכשיו אני רוצה לשים 3 תמונות עם מלל והסבר, אז אני מוסיפה. וכאן אני אוסיף הפעם סרטון מיוטיוב, ואני ארשום פה איזשהו שם של סרטון, או שאני אדביק קישור, ואני אסמן משהו, ואני אבחר, והסרטון עולה לי למעלה. לאתר הזה יכול להיכנס, לאתר הזה יכול להיכנס כל מי שיש לו קישור בעצם? את עושה את ההגדרות. כשאני בונה את האתר, למשל, כמו שלי, שאני לא רוצה שאף אחד ישנה לי, אז כשאני עושה לו, תכף אני אראה לכם הגדרות פרסום, אני מגדירה אותו כרק משהו שאני יכולה רק לצפות בו. אבל אם אני עכשיו רוצה לאה איתך ביחד לבנות אתר כזה, אז אני אתן לך הרשאה, בהתחלה, בבנייה לפחות, אני אתן לך הרשאה של שיתוף, שאנחנו שתינו עורכות את האתר, שנסיים ונפרסם, כל עוד לא עשיתי פרסום הוא רק שלי. רק ברגע שאני אנעל אותו, אני אסגור, ואני אעשה לו פרסום, הוא יהיה כלל הציבור. מי שיהיה לו את הקישור יכול להיכנס, לראות, לצפות, לעבוד. וככה אני ממשיכה לבנות. ומה זה שונה מוויקס? וויקס היא יותר אינטראקטיבי קצת. הוא לא שונה. אבל בוויקס אני יכול לשתף אחרים, נכון? כן, כן, כן. בוויקס קצת יותר קשה לעבוד שיתופית. אנחנו עכשיו בנינו למשרד החינוך אתר בוויקס, קצת הסתבכנו בכל מה שקשור, זאת אומרת, מה שקורה שם, פה אפשר לעבוד 10 אנשים בו זמנית. בוויקס, אם אני עובדת, ואתה עובד, הראשון ששמר, זה מה ששמר, את שלך הוא לא שומר. צריך קצת להיזהר עם הוויקס שאני עובד בשיתוף. הבנת איפה הבעיה היא בוויקס? בוויקס, בנושא של העבודה ביחד, הוא מצוין, אבל אם אני אעבוד משעה 8-4, אתה תעבוד מ-4-8. ואז אין בעיית התנגשות. כי אם אנחנו עובדים בו זמנית באותה שעה, אנחנו מתנגשים אחד בשני, אז או שהוא שומר את שלי או שהוא שומר את שלך, הוא לא יודע לשמור בו זמנית את הכל. כאן אין בעיה. כאן אני יכולה לעבוד כל הכיתה יחד. 30 תלמידים בו זמנית. איפה משתפים? איפה יוצרים? אז אחרי שאני בונה את הכל, יש לי אפשרות כאן, דרך אגב, להחליט אם אני רוצה, יש לי פה כל מיני הגדרות, דף ראשים, אני רוצה לשים לוגו, אני יכולה לשים כל מיני תמונות ממותגות, יש לי כל מיני אפשרויות כאן לשלב את זה. ואז אני יכולה, איך אני משתפת? סיימתי את האתר שלי, עברתי, הצבתי, בדקתי,
יש לי כאן אפשרות, יש לכם מדריך מצוין ששמתי לכם, כל לחצן מה הוא אומר. כאן אפשר להוסיף ממש סריה של תמונות, כמו קרוסלה כזאת, כמו שהראיתי לכם בפינגווין כמה תמונות, צפו בתמונות ורשמו את דעתכם על, או הגדירו על פי התמונות, אז פה בקרוסלה. אני מוסיפה תמונות, ואם פשוט זז לי כמה תמונות ביחד, יש לי כאן לחצן שהוא נותן לי מעבר, למשל אני נותן לו להמשך חקר או פעילות, ופה אני שמה איזשהו קישור, אז יש לי כאן לחצן שנותן לי מענה, ברגע שאני אלחץ, עכשיו בכל שלב, בלחץ אז אני אעבור לקטגוריה, אני יכולה להעביר, אני יכולה להזיז, בלחצן הזה אני רואה איך התלמיד רואה, ואז ברגע שיש לחצן אני עוברת, פה אני ממש רואה את כל האתר שבניתי, בסדר? יציאה, אני מסתכלת איך זה נראה באייפד, איך זה נראה בנייד. שימו לב, אם בניתי אתר שהוא מותאם לנייד, אני אסתכל קודם, האם בא קודם המייל אל אחר כך התמונות, לפעמים אני עושה שינוי תוך כדי שאני בודקת את זה. ויציאה וחזרה לעריכה, אני חוזרת ב-X, חוזרת חזרה. יש לי כאן המון לחצנים, שאני יכולה דרך אגב להכניס מפה ישר בתוך, להכניס ממש את המפה, נגיד בחרתי את המפה הזאת, ואני עושה לה בחירה, ותראו, המפה, ואני אתן לתלמידים פעילות, בתוך המפה עצמה, אתן אתם איזושהי משימה, כנסו למפה ישר בגוגל, חפשו את המידע, שבצו, עשו, ביצעו, אז ממש אני יכולה ממש להכניס לכאן, אני יכולה להכניס תרשימים שונים, אם אני רוצה, שיש לי, או כל מיני תפסים, שהכנתי מראש, ואני רוצה לשלב איזשהו תופס, אז אני מצרפת את התופס, שאתם עשיתם אותו במפגש הראשון, במקרה הוא פה, אז ישר אני יכולה להכניס גם איזשהו מבדק, שהכנתי בגוגל פורמס או באיזושהי דרך, אז הכל אני יכולה לשלב כאן בתוך האתר. סיימתי את האתר, אני רוצה לפרסם. פרסם. עכשיו מה הוא אומר לי? בשביל לפרסם, אני צריכה לתת לו כמה אותיות באנגלית. אוקיי, ואני מתחילה פה לרשום באנגלית, סתם אני אכתוב A, B, C, רגע. אוקיי, הוא לבד יגיד לי, ברגע שהוא סמן לי V, הוא אומר, אוקיי, זה בסדר, זה לא מעניין אותי מה הכתובת של האתר, כי אני עתיק פשוט, זה יישמר לי אוטומטית. מי יכול לראות את האתר? כל המשתמשים בדומיין, תקשוב מרכז, או שאני אפתח בניהול, ואני אשנה את ההגדרות. קודם כל אני אתן גישה מוגבלת, שלא כולם יכולים להיכנס ולערוך לי, ודבר נוסף, אני אפתח את הכפתור, ואני אתן גישה ציבורית לכולם, ואני אעשה סיום. אני אפרסם את האתר שלי, והוא מפורסם, וכולם יכולים לראות את האתר שלי, אני מעתיקה מכאן את הקישור, ושולחת ממילן שאני רוצה. בסדר? אם אני רוצה להכניס שותפי עריכה, אז אני מכניסה אותם כאן באנשים, אני רושמת את המייל של אותו חבר חברה, שאני רוצה שהם יהיו שותפים איתי, סיום, זה מגיע אליו למייל, והוא ממשיך לעבוד איתי על אותו אתר. אפשר שאלה? בוודאי. האם האתר הזה הוא יכול לעלות בחיפוש בגוגל, או שהוא סגור רק למי שיש לו לינק? את יכולה למצוא אותו לפי השם, אבל אם את יודעת ממש את השם. לא, מה זאת אומרת? אם אני אחפש למשל... יש שם הגדרות של פרסום. יש למשל... אפשר לשלוט בזה. בוודאי, בוודאי. יש שם הגדרות פרסום, ואז למשל יש דרך אגב בתי ספר, שאת האתר הבית ספרי שלהם עשו ככה, באתר כזה. בסדר? אני בלמידה בתקופת הקורונה, אנחנו עובדים אתר טיק טק, הוא קרס, הוא לא עמד, אני בניתי אתר חלופי ממש תוך שעתיים בערך, עם מרחבי כיתות והמורים שמו שם את החומרים, ואת הכל, כדי שילדים יוכלו לקבל מענה, עד שהאתר הגדול הבית ספרי עמד בחזרה על הרגליים, לפחות לתת מענה לגבי חומרים נוספים או דברים שאנחנו רוצים לידע את ההורים.
האתר של רבדים נבנה בכלי הזה. אז הנה, בבקשה. אוקיי. אז יש לכם כאן במצגת אתר שלי גדול ומורחב, שהוא כולל את כל יחידות הלימוד שאני בונה. אני משלבת באתר אחד אתרים שונים קטנים, לפי נושאי לימוד שונים. יש פה סרטון הדרכה איך בונים אתר, אבל יש לכם את הכל גם בקלאסרום. ואנחנו עוד רגע נסיים את השיעור, ואני אשאר פה להסביר, לתת מענה לכל מי שירצה. יש לכם כבר, תכף אני אראה לכם מה יש לכם בקלאסרום ומה עושים שם. אז, תזכרו טוב שבבית כל משימה לוקחת כפול זמן, כשאתם נותנים משימות לתלמידים, תחשבו על זה טוב. איך נותנים את המשימה? תעודדו את התלמידים לתקשר... אחרי לקחת יותר זמן בבית? בבית הוא קם, הוא הולך, הוא רואה טלוויזיה, הוא הולך לאכול. בגלל השיחות שיש להם, לא? בוודאי, בוודאי, בוודאי. זאת אומרת, קחו בחשבון שאם בכיתה היה לוקח לו חצי שעה לבצע משימה, בבית זה ייקח לו שעה וחצי בערך. זאת אומרת, אם נתתי כמה משימות, אז תחשבו שאם הוא יספיק עד השיעור הבא, או אם זה בכלל ריאלי לתת לו משימה כזו או אחר. תעודדו את התלמידים לתקשר זה עם זה, או בשיחות, או בלמידה שיתופית, או בכל איזושהי דרך שהם יעבדו יחד. תזמו יצירת קשר עם הלומדים, עוד פעם, זה מתחבר לזה. תנו משוב מקדם למידה כל פעם, מכוון, איזשהו משוב שאתם רואים שהם מתקדמים בשלב, כל הכבוד, תמשיך, עשית את זה, נהדר, שהילדים ידעו שאתם רואים אותם, זאת אומרת, תבנו משימות ככה, שהמשימות יהיו עם איזשהו משוב, אם הוא סיים בפינקלינג שלב א', אז כדי שהוא יוכל לעשות כבר שלב ב', תנו לו משוב. כל הכבוד, סיימת את שלב א', דרך אגב, בגוגל פורמס, אם אני נותנת איזושהי משימה, אני יכולה לתת לה שם איזושהי הפסקה ולתת לו איזשהו לייק מיוחד. תיצרו מכוונים. הכוונה היא לתת משוב אוטומטי כזה שהתוכנה יוצרת, או שאני אצור איתו קשר ואגיד לו באופן אישי. אם זה אפשרי, שירי, זה עדיף. אבל אם יש לך 124 תלמידים כמו שלי, ולפחות 5 נושאים שונים שאני מלמדת, ואם אני נותנת עכשיו משימה, אם אני צריכה להתקשר לכל אחד ואחד ולהגיד לו כל הכבוד, או להיכנס למשימה שלו, בו זמנית ולענות לו, אז אני אצטרך לבקש מאיזה מישהו שיגדיל לי כ-24 שעות ביממה להספיק. תנו כמות סבירה של משימות, לא יותר מדי. כשאתם בונים יחידה, קחו את זה בחשבון. אל תתפרו, כי לפעמים אני למשל קצת, אני קוראת לעצמי מגזימני. לי זה נראה טוב, קל, אני לפעמים לא חושבת מה קורה בצד השני, מזל שיש לי כמה מורות בצוות שאומרות לי, הלאה תירגעי, לא כולם זאת הלאה. ותמיד תהיו קשובים, תנו מענה לצרכי הלומדים. בקלאסרום קל מאוד לעשות את זה, כי הם יכולים לכתוב לכם בזרם, ואז אנחנו יכולים לראות מה הם אומרים, מה הם עושים. תגדירו לוחות זמנים להגשה. דרך אגב, אם נותנים זמן פתוח, 90% שלא יעשו. אם תגדירו זמן הגשה לזמן מסוים, תאריך מסוים, הילדים יעבדו ויעשו. ומה שמעניין זה לציון, יבדקו את זה, יראו את זה, אפילו אתם. דרך אגב, יש לכם משימות באופן פתוח, וכן יש שואלים, האם את בודקת, האם את לא בודקת, האם את רואה, אז את, האם תוכלי לתת לנו מענה, פידבק לדברים כאלה, אז גם אנחנו כמבוגרים אוהבים מאוד, שיש לנו לוח זמנים שמישהו בודק אותנו, שמישהו נותן לנו מענה, אז שימו לב לדברים האלה. הימנעו מלתת משימות פתוחות מדי. לפעמים כן לתת משימה, לך תרוץ, תקפוץ, תעשה מה שבא לך, ותביא לי תוצר. אבל הילדים אוהבים מסגרת ומאוד מסודר. לא לתת להם בחירה מרובה. גם אם אני נותנת להם בחירה מתוך משהו. לתת להם, אם אני עושה איזשהו חקר, אני נותנת כמה, הוא יכול לבחור מתוך כמה אחד. אבל לא תחקור על מה שבא לך. הוא לא יחקור על כלום, תאמינו לי, הם לא עושים את זה. אם אני לא מכוונת, לא נותנת, לא מגדירה, לא מכניסה לתוך איזושהי מסגרת, זה לא קורה. ילדים כמו ילדים, אנחנו מבוגרים, ואנחנו צריכים את זה. אז הילדים עוד יותר, תזכורת. מדי פעם תשלחו להם משהו נחמד, איך עושים תזכורת, איך עושים עדכון,
אתה, איך עושים, יש לכם להגיש מטלה, לא לשכוח מחר מועד אחרון. אני חושבת, לנו זה עוזר מאוד כמבוגרים, לילדים זה עוד יותר, כי תחשבו שאצל הילדים זה לא מטלה אחת, יש להם כמה מקצועות, כמה משימות, כמה דברים להגיש, לא תמיד הם הכי מחוברים למציאות, בטח לא הלמידה בראש מעייניהם בימים אלו או אחרים, אז אנחנו צריכים קצת לתזכר אותם ולהגיד להם דברים, אז תעשו לכם אתם איזשהו תזכורן כדי להזכיר להם. בקלאסרום יש לכם משימות ואני רוצה להראות לכם מה, ואחר כך אני אראה לכם איך עושים את, את הכיתה הווירטואלית, בסדר? ואז תוכלו לעשות מה שאתם תרצו. אז אני אכנס... אז אני אכנס לקלאסרום, תבקשים מן הבקשה להיות בשקט. הנה הקלאסרום שלנו. אפשר לראות שקלאסרום הוא תמיד במקביל לזום, או שיש שם גם אופציה לראות את התלמידים? בקלאסרום אני יכולה ליצור זום בעצמו. יש כלי שנקרא מיט. מיט. בקלאסרום יש מיט, אני יכולה לבד ליצור לו משימה אחרת, אוקיי. אז כאן שמתי לכם, תראו. יש לכם כאן מדריכים שונים. שמתי לכם פה רשימה של כל מה שדיברתי, וכל מה שדיברנו גם בשיעור הקודם, והוספתי עוד כמה דברים. יש לכם באמת כאן כל מיני דברים נחמדים שתוכלו לראות ולעבוד איתם. יש לכם כאן משימות. אני כל פעם... ייתן כל יחידה, כל שיעור, אני נותנת לכם כמה משימות שקשורות לקלאסרום ולמטלות שלנו, כדי שתרגילו כמה שיותר את הקלאסרום, תשתדלו להשתמש בו. אז המטלה הראשונה שנתתי לכם, יש לכם כאן, ליצור כיתה משלכם הפעם. צרו כיתה משלכם, עד עכשיו אתם מצורפים אליי. תעשו פלוס, יצירת כיתה. עכשיו, מאחר ואין לכם תלמידים, חברו חבר שתיים. שהם יהיו כאילו התלמידים שלכם בכיתה. תעשו כיתת ניסיון כזאת. תכתבו להם משהו, תבקשו מהם לכתוב תגובה. הכי טוב, אם, סליחה שאני מפריע עוד פעם, הכי טוב, אם אתם יכולים, אם יש לכם עוד חשבון גוגל, תחברו את עצמכם כתלמידים, כתלמידים, כדי שתוכלו לראות את זה משני הצדדים בו זמנית. מצוין, מצוין. ואז אתם יכולים, ואז יש לכם פה סרטונים, איך עושים, איך יוצרים מטלה, יש לכם פה איזשהו סרטון, איך מצלמים מסך, מחשב, כי אם אני רוצה לבקש, אני בכוונה נתתי משימה כזאת, שתאמרו, אני רוצה שתצלמו מה שאתם עושים ותעלו, כדי שמשימה כזאת יכולה להיות לתלמידים. תצלמו את המסך שעשיתם, צרפו לי את התמונה של המסך, אוקיי? הלאה, מטלה שנייה, גם קשורה לקלאסרום. רגע, אבל הצילום יכול להיות לא ממסך, נגיד אם הם עושים איזו יצירה, שאני רוצה... זה משהו אחר. זה משהו אחר. פה במקרה, אני מראה לכם איך עושים. זאת אופציה אחרת שאני אראה לכם אחר כך. פה יש לכם משימה. אתם צריכים לתת מטלה בקלאסרום שפתחתם. שימו לב, תעלו משימה כזאת שהתלמידים צריכים לענות במסמך גוגל דרייב. יש לכם כאן הסבר, איך עושים יצירה מהדבר. תצפו בסרטון של 6 דקות, תוכלו אחר כך לבצע את המשימה, מי שלא יודע איך. אם לא, יש לכם כאן במדריכים, יש לכם ממש גם הסבר כתוב, ולא רק צפייה בסרטון. לי מאוד קל לעבוד עם סרטונים, אבל כל אחד בחר את הדרך שלו. הפעם מטלה בפינקלינג לתרגול פינקלינג שעשינו, אתם יכולים ליצור מטלה כוללת 5 הצגים שונים, קישור לפעילות לצרף לנו כאן בהגשה, בסוף אנחנו נבנה איזשהו תלקית של משימות הגשה, ואז נוכל גם במפגש האחרון לצפות קצת בעבודות כאלה ואחרות וללמוד אחד מהשני. במטלה רביעית, להתחיל לבנות איזשהו אתר קטן, לראות איך אתם שולטים על החומר, אז כל מה שלימדנו היום יש לכם... סליחה, המפגש הבא זה עוד יומיים, לא? מה? המפגש הבא זה עוד יומיים, לא? כן, אבל אתה... עכשיו יש לך זמן, אנחנו, יש לך עוד חצי שעה. אוקיי. אוקיי, המורה השנייה גם הביאה לנו מלא מטלות. מי זאת המורה השנייה? אני מורה היחידה היום. הלאה, תראי לנו איך עשית את ההזמנה היפה, את הקישור עכשיו. חבר'ה, באמת, באמת כדאי לכם היום, את הכלים שיציגה היום הם כלים מעולים, כדאי לכם להתאמן עליהם.
אני מראה לכם איך עושים. בשביל לעשות את הפעילות הזאת, יש כמה דברים שצריך לעשות. דבר ראשון, אני צריכה להיכנס למייל, ואני בונה אותה מראש כמצגת שיתופית. בסדר? בדרייב, תראו, בדרייב יש לי, פלוס, יש לי את המצגת השיתופית, אוקיי? ואז אני בונה את זה כאן. עכשיו, כדי לעשות את האימוג'ים האלה של התמונה של עצמי, יש אתר שנקרא, תראו אותו טוב, ביטמוג'י. תרשמו לכם ביטמוג'י, הנה, אני אפתח, תראו. ביטמוג'י, זה הדבר הראשון. תורידו אותו כתוסף לכרום. תרשמו לכם את הביטמוג'י בצד, כי לזה אין מדריך. זה מדריך עצמי. ואז יש כאן כל מיני אייקונים עם הדמות שאתם יוצרים לעצמכם, והוא מופיע כתוסף. ברגע שיש לי כאן תוסף, אני יכולה אחר כך לעשות איתו מה שאני רוצה, ואני רואה פה כל מיני תמונות. עכשיו, מה אני עושה? בשביל ליצור כיתה כזאת, אני צריכה להוסיף פה איזושהי תמונה, תמונת רקע. הדברים האלה לא מעניינים אותי. עכשיו, אני חייבת להגיד לכם משהו. שאם אתם לא שולטים טוב באנגלית, קשה ליצור תמונה כזאת. אני, למזלי, יש לי ילדה, שהיא לומדת גם תואר באנגלית, והיא יודעת אנגלית מצוין, כי אני לא, אז אני משתמשת בשירותיה. אז אני אומרת, אני מחפשת בתמונות, באינטרנט של, של, של פה, לא מחיצוני. אני צריכה לכתוב באנגלית floor, floor and and wall, לדעתי, או wall and floor. רגע. No. למה שהוא ייתן לי? מה כתבתי לא נכון? אתם רואים מה אני עושה? פלור זה עם דאבל או, ווול זה עם איי, לא עם או. בבקשה, בבקשה, המורות לאנגלית. בבקשה, בקראונד. אני בוחרת איזשהו רקע, שהוא רצפה תיק וקיר, ואני אומרת לו שפה. עכשיו אני אמתח אותו, ואני מתחילה להוסיף לו ספה ותמונה ועוד דברים נוספים, ואני אקח את האחד שלי כבר מוכן, וכל הזמן לחפש. זה העניין, אני כל הזמן מחפשת תמונות. עכשיו, מה שאני עשיתי, אני כבר בניתי לעצמי כל מיני, אתם רואים פה בצד? כל מיני חדרים שונים. בראש, אני בונה לעצמי חדרים. אלה? כן. את בעצם בונה מצגת בתוך הקלאסרום, כי אני פשוט בניתי מצגת כבר... לא בקלאסרום. זה לא בקלאסרום. זה במייל, זה בדרייב. זה מצגת שיתופית. אה, אוקיי, אוקיי. כלי גוגל שדומה לפאורפוינט? בדיוק, מצגת שיתופית. אני בונה לעצמי כאן, כי כאן יש הרבה יותר אפשרויות להוציא תמונות מאושרות, בגלל שגם המייל שלו של משרד החינוך דרך אגב, אז אני לא יכול להוריד שום תמונה שהיא לא תמונה מאושרת. שיהיה ברור. הוא לא יוריד לי אותה, אומר לי אי אפשר. כי הוא חוסם אותי, אוטומטי. ואז אני בונה לעצמי איזשהו קיר, באיזושהי כיתה כזאת או אחרת, ואז איך אני שמה קישור? אני רוצה כאן בשעון לשים משהו, אז אני לוחס על השעון, יש לי פה את האתב של הוספת קישור, אני פשוט מדביקה את הקישור החל, ויש לי כאן. אני בונה לעצמי את רק את המצגת הזאת. מה שאני עשיתי, אני הורדתי אחר כך כמצגת רגילה את התמונות כשהכנתי לכם. את הפעילות, אז אני מורידה, כמצגת רגילה, איך אני מורידה קובץ?
עורד כפאורפוינט, הוא יורד לי למחשב, ואז שם גמרתי את הייצוב וסגרתי כ-PDF, שלחתי לכם. אבל יש גם אפשרות לאתר שלי, באתר שלי, באתר שלי, את זה לא סגרתי כ-PDF. שמרתי אותו, רק סגרתי מבחינת עריכה, והכנסתי את זה כקישור. אז איך אני סוגרת אותו כקישור? אם אני רוצה, נגיד, רק שקופית אחת, או כמה דרך אגב, אם יש לי כמה, אז אני יכולה כמה חדרים לסגור את זה כקישור. ואז המצגת פשוט לעבור כאחד לשני. כי תראו מה קורה. אם אני עכשיו... הצגה. אם אני אסגור, אז פשוט אני יכולה להכין כמה כיתות, ואני יכולה שקף אחד, ושקף שתיים, ושקף שלוש, אוקיי? תראו, ממש כמו סוג של סרטון, ובכל כיתה אני יכולה לתת משימה אחרת. שזאת יופי של אופציה של להכין גם סוג של משימות, ואז אני יכולה לשים רקעים שונים ולהכין בכל אחד רקע שונה. איך אני סוגרת? כי זה מה שחשוב. שיתוף. להצגת הקישור יש פה שינוי. בשינוי, אני משנה את זה. אפשר לכבות מיקרופונים, בבקשה? אוקיי. עוד פעם אני אחזור דקה, כדי שנראה אותו. שיתוף. יש לי כאן שינוי, להצגת הקישור שינוי. בשינוי, דבר הראשון, אני בודקת מי יכול לראות, אני מחליטה כל מי שרוצה לראות את הקישור הזה, יכול לראות את הקישור הזה, או שאני לא רוצה שאף אחד ייגע, אז אני נותנת לו גישה מוגבלת, לא ייתן לאף אחד לראות אותו, בסדר? ואז אני אעתיק את הקישור, ופה סיימתי את הסיפור, ואני שמה, ואז כולם יכולים לראות, את זה כסרטון, או כקליפ, או לא משנה כמה, שאני מגדירה את זה, את הצוגה. ואז יש לי פה בשיתוף, יש לי פה העתק קישור, ואני יכולה להדביק אותה איפה שבא לי. זאת עבודה לא קלה, לעצב חדר כזה, או חדר אחר, יש לי פה כמה חדרים, או כמה דברים שאנחנו עושים, ואז באמת, הנה, זאת הכיתה ההיברידית, דרך אגב, ששמתי שם, אז זאת הכיתה ההיברידית שיצרתי, ושמרתי ושמתי את הקישור שם, ואז לא הייתה בעיה, כאן יש קישור, ואז אני יכולה לתת איזשהו קישור, אתם רואים את הקישור? יש פה איזשהו טופס ששמתי טיפים, וכאן הכנסתי איזשהו עוד קישור, וכאן זה הסרטון, כאן יש להם עוד איזשהו סרטון, ואני יכולה, דרך אגב, ליצור סוג של משימה ולרשום בחדר איך במוחבאים, לא יודעת מה, 10 משימות, חפשו את המשימות ובצעו אותם. רציתי לשאול אותך. כן. אני רוצה, אפשר? הבא יוכל לעבור רק מי שמשימה, יש עוד... נשמעת מקוטעת, אני לא הצלחתי לשמוע אותך. לא הצלחתי לשמוע אותך, לאה. אז אני אנסה, אולי לאה תחזור אחרי זה. אוקיי. אני רציתי לבקש ממך איזשהו מבט על, כי אני מרגישה די מוצפת, ואני אומרת עצמי, וואי, זה רק השיעור הראשון. השני. שני, כן, אבל מבחינת כלים... נכון. אז אני אומרת, וואה, מה עומד להיות? מה עומד להיות מה? מה? מה עומד להיות בהמשך ההשתלמות? לא. איך, זאת אומרת, איך את רואה את זה מהניסיון שלך, שנניח לי יש 3 קורסים שונים, ותוך חודש אני צריכה להיות מוכנה להוראה מרחוק, אז בדרך כלל, מה את ממליצה? להתמקד באיזשהו קליק? בכל זאת, זה כל קליק הזה, זה חתיכה דבר את ללמוד. את צריכה להחליט מה מתאים לך לצרכים שלך ולהתמקד בו. אז אני אתן לזה הסבר. אני רוצה לשמוע ממך שיש לך איזשהו מבט. אני אתן לזה הסבר. מה שאני מציעה זה להתחיל לראות, אוקיי, יש לנו את הנושא, לפרוס את התוכנית מה את אמורה ללמד, כמו שהראיתי קודם, תעשי לך מיפוי. תבדקי
תתכנני לך לכמה מפגשים מתאים הנושא הזה, קודם כל. את החומרים של הנושא הזה, תמפי אותם. שימי בדיוק, תחלקי מה יהיה סינכרוני, מה יהיה אסינכרוני. כמו שיראיתי בתחילת השיעור היום. ברגע שכל המפה תהיה לך בנויה, עכשיו את מחליטה. איזה כלי מתאים לאן? וכדי לעזור לכם קצת איזה כלי מתאים לאן, רגע, כבר שהראיתי את זה, השארתי את זה, לא השארתי, שנייה, נבדוק. תראו, אתם רואים את זה? מפה כזאת, רואים על ה... לא רואים? רואים. ראו. תראו, יש פה מפה שמאוד עוזרת. עכשיו, למה היא עוזרת? היא עוזרת בזה, אם תהיו ממש חיכיתי לסוף השיעור בשביל לשלוח לכם אותה, אל תדאגו. יש כאן, למשל, אם אני רוצה לעשות שאלות, שאלון, אני אשתמש בתוכנה הזאת. אם אני רוצה לעשות סקרים, אני אשתמש בתוכנה הזאת. אם אני רוצה לעשות איזשהו לוח קיר שיתופי, אז יש לי גם וגם וגם. אם אני רוצה ענן מילים, זה יעזור לי. ליצור דפי עבודה, יש לי. תרשים כזה כמו שאני עשיתי, כזה. אם אני רוצה מצגת אינטראקטיבית, אז יש לי פה מספר כלים. עכשיו, אי אפשר ללמוד את כולם, אני אומרת לכם, אי אפשר. גם אין צורך בכולם. תשתמשו, אם אני אומרת שאלון, תשתמשו בכלי אחד. אם אני אומרת לוח קיר, תבחרו את אחד הכי קל לכם, הכי רלוונטי והכי שאתם שולטים בו. תעברו, תסתכלו מה יש, חלק אנחנו לא נלמד. עכשיו, אל תיכנסו, הנה, אתם רואים את העניין? אל תיכנסו ללחץ. בוא נגיד ככה, 95% מהכלים אתם עד סוף ההשתלמות תעברו איתי. לפחות אני אחשוף לכם אותם. תראו איך הם עובדים, ואז תחליטו מה יותר קל לכם. אז חכו עוד. אני יכול לשלוח לנו את התמונה הזו של ה... שזה יוכל למפות לנו את זה? בוודאי, היא תהיה שלכם עוד שנייה וחצי. היא עושה סדר, באמת. היא עושה פשוט סדר. אם אני רוצה לעשות מצגות עם סרטונים, מה אני עושה? אם אני רוצה כלי עבודה שיתופיים, איזה? תמונות שכוללות מידע, איזה? אז ממש, יש לי כאן איזשהו סוג של ניפוי, שהיום מהבוקר אני שולחת ככה לכולם, לכל ה... אנשים פחות או יותר שאני עובדת איתם, אז כבר אני שמה לכם גם בוואטסאפ, כדי שתדעו. אלא, אני אנסה לשאול את מה שלא הצלחתי במצגת השיתופית. אפשר לעשות באיזשהו אופן שרק מי שמבצע את המשימה עונה נכון, סוג של חדר בריחה, אז הוא יוכל לעבור לשקף הבא? בכלי הזה לא. אבל אני אלמד אותך אחר כך כלי אחר, אנחנו עושים חדר בריחה, בכלי אחר, במשחק אחר, בפעילות אחרת, שזה באחד השיעורים שלנו, יש לנו את זה. אני אלמד אתכם איך עושים חדר בריחה כזה, שהוא נעול עם מספר, ממש כמו קוד. זאת אומרת, הוא צריך לתת, אחרי שהוא פתר, הוא צריך לתת קוד, ורק הקוד הנכון. השאלה תהיה בנויה ככה, שהוא צריך למצוא את הקוד. ואם הוא ימצא את הקוד, הוא יוכל לעבור למשימה הבאה. בסדר? אלא, אני שאלתי יותר מוקדם, ואמרת שנגיע לזה, ואני לא יודעת אם... מה שאלת עוד פעם? תזכירי לי ואני אראה לך ש... לגבי שיתוף של עבודות שילדים יוצרים על השולחן שלהם, כן? לא דרך המחשב. עד עכשיו שיתפנו, אני לפחות, דרך הוואטסאפ הכיתתי שהם צילמו והעלו, ואני זוכרת שרק התחלנו, אמרת, אני אראה לה, אני למד שיטה אחרת. אז למשל, אני נגיד זה אפשר... מאוד רלוונטי. אוקיי, אז את יכולה, איפה שהם משתפים, פליפ גריד. לא הראיתי לכם עדיין פליפ גריד, נכון? צילומים של תמונות, אז בואו נשאיר את זה, כי זה פרויקט בפני עצמו, פליפ גריד, ליום חמישי, ואני אראה לכם את הפליפ גריד ביום חמישי. גם אתר, אבל יכול היה למלא צורך כזה, נכון? כן, אבל אתר, אתה צריך לתת הרשאה לכולם. תוכלי לראות את זה רק על... קצה המזלג, כי אני לא אהיה ביום חמישי. תראי בהקלטה. טוב. עקרון הכיתה הווירטואלית נשארת לנו תמיד, נכון? נכון. אוקיי. עד שאני אחליט
לסגור אותה, סתם, אני לא אסגור אותה. רציתי להגיד, אם את מחליטה כזאת החלטה, תודי לה, אני ניקח את החומרים. לא, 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 אני לא סוגרת אותה אף פעם, אני מורידה את זה פשוט לארכיון, ואני לא פעילה בה, באיזשהו שלב מפסיקה להיות פעילה בה, אבל אתם יכולים תמיד לשמור את זה. בדרך אגב, אתם יכולים... תראו אם אתם יכולים לעשות לה העתק של הכיתה. זאת אומרת, לשכפל אותה. לא עכשיו, אבל בשלב יותר מאוחר, צריך לבדוק אם אתם יכולים לשכפל אותה. ואז להפוך אותה להיות משלכם. כי רק החומרים יהיו לכם, בלי כל החברים בקבוצה. את מה לשכפל? את האתר עצמו. לא ניתן לשכפל את המפת חשיבה הזאת. לא, מפת, לא אמרתי מפת חשיבה. אמרתי את האתר. הקלאסרום שלנו. את הקלאסרום. את הקלאסרום, שנייה. אני רוצה לראות קלאסרום שלכם. אם אני נכנסת לקלאסרום. בוא נראה. אני אסתכל אם יש לי פה קלאסרום שאני בו כתלמידה, כי אתם כתלמידים. אוקיי. תלמיד לא יכול להעתיק את האתר של המורה. שנייה. אבל אני אפתח לכם הרשאה. אני אפתח לכם בסוף ההשתלמות הרשאה שתוכלו לשכפל אותה לעצמכם. בסדר? אני אפתח לכם הרשאה כזאת. ואז אתם תהפכו את זה כאתר שלכם, אתר, ככיתה שלכם, רק לחומרי לימוד, כל החומר שיש לכם שם בפנים. אבל מה כשאתם תשכפלו, לא יהיה לכם את הדו-שיח בין החברים, כל החברים ייעלמו. אתם תישארו שם לבד, עם כל החומרים. אז לא להרגיש בודדים אחר. טוב, יש לנו 20 דקות. את יודעת מתי יהיה לנו מייל ארגוני? מה? מתי יהיה לנו מייל ארגוני שנוכל להתחיל לעבוד? אתם ביקשתם בקשה במחוז, באיזושהי דרך? זה כל מרכז מטפל בזה בנפרד, זה לא קשור אליה. רגע, אני אענה בשם שלנו, בסדר? כן. רגע, ההשתלמות היא בלי גמול, ידענו את זה מההתחלה כשנכנסנו לזה. אין אפשרות כרגע לפתוח גמולים חדשים במחוז בגלל שאין תקציב. כשתהיה אפשרות כזאת, יוספה מטפלת בזה עבור כולנו. יכול להיות שנידרש להשלים עוד משהו בשביל להשלים ל-30 שעות, אבל זה שאיפה, זו בשום אופן לא הבטחה. אחלה תשובה, אבל זאת לא השאלה. השאלה הייתה מתי... לא, היא שואלת על המייל, הוא שואל המייל, מייל חינוכי, הג'ימילים חינוכיים. בשביל לקבל ג'ימיילים חינוכיים, רחל. רגע, יש לי פה איזושהי בעיה עם השמה. אז אני אענה על זה. מתנתקת וחוזרת. בכל מקרה, למורים של תהל, הוגשה בקשה למחוז, הנושא בטיפול, אנחנו מקווים שזה יהיה בקרוב. אני יודעת שכבר מנהלי בתי ספר במחוז, כבר בימים היו אתמול, כבר התחילו לקבל, את ההרשאות, כי קידמו את הנושא של המיילים לפיילוט החדש עם דרך הזדהות משרד החינוך. אבל אתם, אני לא יודעת אם אתם עובדים עם הזדהות משרד החינוך. כן, כן, אנחנו עובדים גם, ואנחנו הגשנו את הבקשה לפני שבועיים, אמרו לנו שזה ייקח קצת זמן, כי אנחנו לא בעדיפות הראשונה, אבל אנחנו נקבל בימים הקרובים. ברדה, תתקשרי להורית תתי כבר אחרי המפגש שלנו היום. תבקשי ממנה, תגידי לה, אלה ביקשה שיהיה לנו, כי אנחנו רוצים להתקדם. למי להתקדם? להורית תתי. מה? אלה, אבל השאלה, אם אני למשל עכשיו יוצרת לי קורס עם המייל הפרטי שלי, אני אוכל אחר כך להעביר אותו למייל המוסדי הזה, כדי שאני אוכל, לא אצטרך לעשות שוב. לא. כן, אם את תירשמי, אם את תירשמי כתלמידה, או כמורה, את משתפת עצמך כמורה, ואז את יכולה כאילו להיכנס, זה קצת בעייתי, כי שם אי אפשר להיכנס עם פעימה רגיל, ופה אי אפשר להיכנס עם הג'ימל החינוכי. הוא קצת בעייתי. בעצם דברים שאנחנו יוצרים כרגע, כמבנה למשל לקורס, זה רק טיוטה כזאת, ואחר כך אנחנו נצטרך לבנות את הכל בחדש, עם המייל המוסדי שלנו. לא, את הקלאסרום. לא, את הקלאסרום אי אפשר. את הקלאסרום אי אפשר. לא, אבל את המשימות מבפנים אני יכולה להעתיק. כן. לא, כי זה לא על אותו חשבון. לא נורא, אבל המשימות נכנסות לתיקייה בקלאסרום, בדרייב. תסתכלי רגע. כל המשימות כשאת יצרי, אני אראה לכם בקדה. כן, אבל את ה...
את כל ה... כל המשימות... מדרג הזה, אני לא יכולה לעשות. לא רואה פה כלום. כל המשימות, לא משנה, כל דבר שאני מעלה ושאתם... שיש, אתם רואים, יש פה תיקייה שנפתחת קלאסרום. אתם רואים בדרייב? התיקייה הזאת, אוטומטי, לא אני בונה אותה. המערכת בונה אותה. כל הכיתות שיש לי, היא פותחת לכל כיתה תיקייה. למשל, כיתת ניסיון, וכאן יש את המטלות שאני מגישה, את החומרים שאני מעלה, הם כאן. הם פה. זאת אומרת, אחר כך, מה שאני עושה, אני יכולה לבנות כיתה איפה שיש לי, ואני אשתף פשוט, אני אשתף. פה אין לי בעיה. אני אשתף את עצמי החדש. אני ארשום פה את המייל שתראה מה עשיתי, זה מערכת אחרת, ואני שיתפתי את עצמי למקום אחר. רואה מה עשיתי? ואז אני מקבל את התיקייה שם, ואז אני רק יעלה את החומרים וזהו. זאת אומרת, זאת הזה הכי קלה מבחינתי. כל מה שאני בונה בקלאסרום שלי, כי הוא דרך הדרייב, אז הוא נשמר ואני יכולה לקשר את עצמי אחר כך. החומרים, לא את הקלאסרום עצמו. בסדר, אבל אני יכולה לרכז אותם בתוך קלאסרום. בוודאי. יכולה להעלות אותם פשוט משם לפה גם, דרך אגב. כי החומרים זה לא משנה איפה הם. אני יכולה להעלות אותם מהדרייב השני. אתם לא תספיקו לעבוד, יש לכם הרבה משימות. לכו בבקשה לקלאסרו, ויש לנו עוד איזה רבע שעה, 10 דקות, מי שצריך שנשאר איתי, ומי שחושב שהוא יכול לעבוד לבד, ולהיות לומד עצמאי, זאת הזה הזמן. אלה, את יכולה לשלוח עוד פעם קישור לקלאסרום, כדי שמי שלא נכנס לא יודע, כן? אני אמרתי שאני לא אשלח קישור, שישלחו לי בבקשה את המיילים, ואני אחבר יותר קל ויותר מהיר, ואני פשוט עכשיו... אני אסתכל, כי כבר שלחו לי, לא הספקתי. תכף אני אסיים את השיעור, ואני אכנס תכף ל... אבל יש לנו עבודה בזה עכשיו, לא? אתה לא בקלאסרום, מאור? לא. ואתה שלחת לי הודעה? לא. אז איך אני אחבר אותך? בבקשה, יש לי פה את ורד. גם אותי יש לך, ואני עוד לא מחוברת, הלאה. רגע, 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 אני לא הספקתי, דיברתי כל כך הרבה עד עכשיו, רגע. אלה, יש לי שאלה, אני פתחתי קלאסרום, כן, לפני כן, ומשום מה כל הזמן הקישור נמחק לי. כאילו, הקוד כניסה. אני ראיתי, את שלחת לי משהו לא, משהו לא הגיוני. אין דבר כזה. אין דבר כזה, הוא לא אמור להימחק. הקוד אמור להיות משהו לא בסדר. היה, בוא נראה מי עוד שלחת, אני כבר לא זוכרת. אתה מגיד, המשימה השנייה לעשות באותו קלאסרום שפתחתי, אחרי שפתחתי במשימה הראשונה, כן, בכל משימת מגישה. מי עוד שלח לי, ואני לא חיברתי אותו? אני עכשיו. דרך אני. המלא. הצלחתי להתחבר, אמרו לי. אוקיי. אני כבר לא רואה מי עוד. תקפיצו לי דקה את ה... הלאה, גם אני. את ההודעה, כי כבר עד שהיה לי פה את המפגש איתכם, כבר נכנסו 30,000. ברת חיברתי. מי... הלאה, גם רחל. תכף, תכף רחאה, תכף אני אסתכל. אני רוצה להגיד משהו על המפגש הזה, אני חושבת שהוא היה מפגש מעולה, הוא נתן לפחות לי שני כלים שהייתי רוצה באמת להתעמק בהם, ולהגיד שהם נראים באמת מאוד שימושיים ומאוד כלילים להמון דברים. זה היה רק מפגש בראשון, יש טיפה פחות. אבל עכשיו אם תראי לפי הסילובוס, תראי שיש יותר ויותר כלים מכל מפגש. לא, לא, גם הראשון היה יותר קשה מבחינת להתחבר פנימה. גם היו הרבה יותר שאלות באמצע שבאמת קטעו וזה נורא הפריע. והפעם היה באמת הרבה יותר זורם, ואני מאוד מאוד נהניתי. אני חייבת להגיד לך משהו, בעדה. אני חייבת להגיד לך משהו. יש אנשים... שאתה מתאהב בהם גם בלי שאתה מכיר אותם. ואתה זורם איתם. ויש אנשים שאהבה היא נרחשת, ואחר כך אי אפשר להיפרד מהם, זאת אני.
אז לוקח זמן, שעתיים ראשונות צריך להכיר אותי. קודם כל להתרגל לסגנון שלי, למהירות שלי, לקצב שלי, וברגע שנכנסים לזה, זהו, את יותר לא תוכלי להיפרד ממני בחיים. ככה זה עובד.